ערב טוב, השיעור הזה יהיה לעילוי נשמת חיים בן דוד, פרוספר בן פיבי ויפה בת חנה, וגם לרפואה שלמה של איטל בת חיה, גאולה בת מסעודה. ברוך השם, איך? איתן רפאל בן איילה שרית, רפואה שלמה. סלעית? סלע, סלעית. אף פעם לא שמעתי את השם הזה, סלעית. ברוך השם, טוב. אנחנו נכנסנו לחודש אלול. חודש אלול, כמובן זה הכנה לקראת סיום השנה, תחילת שנה חדשה. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. באותו ראש השנה, שזה יומיים בכל העולם, דנים את האדם גם על כל הגשמיות שתהיה לו וגם על כל הרוחניות שתהיה לו. יום אחד לגשמיות, יום אחד לרוחניות. וכל ההחלטות שמקבלים לגבי האדם, הכל מבוסס על ההתנהגות שלו בשנה החולפת. וכל הגזרות פחות טובות מסלעי היהדות, העיקרים של היהדות, שכל מה שקדוש ברוך הוא עושה בעולם, בדרך שאדם מודד, מודדים לו. כל מה שאדם מקבל, בסיכומו של דבר, הוא יכול להאשים רק את עצמו. אם עשה טוב, אז הוא הרוויח את זה בכוחו. ואם הפסיד, גם הוא אשם. ויש על זה פסוק שאומר, איבל את אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. זה כלל ידוע בעולם, רואים איך אנשים מדברים. אנשים, למה זה מגיע לי? מה עשיתי כבר? אנשים אחרים עושים יותר גרוע. למה לי אין ילדים? להוא יש, להי אין. תמיד אדם מגלגל אחריות לאחרים, הוא לא מוצא את עצמו כאחד שראוי לתת את הדין, או שמה שקרה לו זה באמת במעשיו הוא הביא על עצמו. זה כבר מתחיל מהאדם הראשון. איך שהקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון ושואל אותו איך אכלת מהעץ, הוא מיד האשים את חווה, והיא מיד גלגלה את זה לנחש. נכון שהנחש פיתה אותה, ונכון שחווה פיתתה אותו, הרי תמיד יש שליח, יש לה הרבה שלוחים לקדוש ברוך הוא. העולם הזה רבותיי הוא מחולק לשתי מחלקות. כל בן אדם ובן אדם יש לו תגית. התגית הזאת יכולה להשתנות, הכל תלוי לפי המעשים שלו. או שהתגית כתוב עליה חייל של השם, או חס וחלילה חייל של הסטרא אחרא, של השטן, של הכוחות האחרים. כמובן שאף אדם לא מתנדב להיות חייל של השטן, זה ברור, כן? אף אחד לא שואל אותו. הכל תלוי במעשים של הבן אדם. יש אנשים מזכים אותם משמיים כל הזמן לעשות דברים גדולים. זיכוי הרבים, פתיחת מניין, לימוד תורה, עזרה לנזקקים, כל מיני, בניית מקווה, חוגי בית, כל מיני דברים טובים. ויש אנשים משתמשים בהם כדי לעשות את הדברים הלא טובים בעולם. כמובן שיש לחז"ל מאמר גם על זה. מה אומרים חז"ל? שמגלגלים זכות לידי זכאי, מגלגלים חובה לידי חייב. הרבה פעמים אנשים בעולם, דוגמה לא עלינו, דרסו מישהו. תאונה, לא בכוונה. נסעו, קפץ איזה מישהו לכביש, בום, פגע בו. עכשיו, השוטרים שראו את זה, אומרים לו, אדוני, אנחנו אפילו לא לוקחים לך את הרישיון. ראינו בעצמנו. כך, לך הביתה, אין תביעה נגדך. אתה לא אשם, בן אדם מתפרץ לכביש. אנחנו לא מלאכים, כן? אין תביעה נגדך. סע לשלום. עכשיו, הבן אדם הזה רגוע. טוב, בסדר, יופי, תודה, לפחות זה. הולך, יושב בבית, אוכל, שותה, כאילו לא קרה כלום. אולי ייקח לו יום להתאושש, אבל כל עוד שלא לקחו לו את הרישיון ולא מחזיקים אותו כאשם, אז השוטר אמר לו, אתה לא אשם, אתה חף מפשע. וגם השופט היה אומר לו, אתה חף מפשע.
אבל אם הוא היה יודע תורה, הוא היה יודע שגלגלו חובה לידי חייו. זה לא פשוט שגלגלו את זה שדווקא אתה תהרוג אותו. חסר אנשים שיהרגו אותו, חסר מחבלים, חסר טרוריסטים, חסר אנשים בעולם לקיים בהם דברים רעים. דווקא אתה יהודי, ובמיוחד אם אתה דתי, זימנו לך משמיים לפגוע בבן אדם ולהרוג אותו? אלא מה? אדם צריך לעשות חשבון נפש. למה דווקא אותי השם בחר לבצע מזימה כזאת? זה נקרא מגלגלים חובה לידי חייו. כמובן שלפעמים אדם לא יודע על מה השם כועס עליו. למה גלגלת לי כזה מעשה? זה נורא והיום. ולפעמים זה בדיוק הפוך. בזכותך ניצל בן אדם. דווקא בזכותך. אז אני, יש לי איזה תלמיד אחד רופא, פעם אחת הוא הסכים, אשתו שכנעה אותו כל כך הרבה פעמים ללכת לקרוז, לטיול באונייה. בסוף הוא הסכים, ובקרוז הזה מישהו אכל משהו ונחנק, ואם הוא לא היה שם באונייה, הוא היה מת. הוא הציל את חייו. אומר לי, תראה מה זה, עד שכבר הסכמתי, זימנו לי להציל חיים של בן אדם שכבר היה חצי דקה ממוות. אז רואים שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם סוכריה, שעל ידי שבעצם לא עשית כמעט כלום, פתאום זכית למשהו גדול. ולפעמים זה אחרת. דרך אגב, רק שתבינו, אם היום היה את הדינים של הסנהדרין וכו', אפילו אם אדם הרג מישהו בשוגג, היה צריך ללכת לעיר מקלט. מה כל כך כועסים עליו? התורה מדברת על זה, קוראת לו רוצח. עיר מקלט עבור הרוצחים. וגם לא רק זה, גם אומרים שמעבר הירדן יש ערי מקלט כמו בתוך ארץ ישראל, אף על פי שזה חסר פרופורציות. מה זה שייך? שם יש הרבה פחות אנשים, 2.5 שבטים. פה כמעט כל עם ישראל. איך אתה עושה את אותם כמות של ערי מקלט? אז הגמרא אומרת, ורש"י כותב, נפיש ירוצחי. שם יש הרבה יותר רוצחים ביחס בכמות לאוכלוסייה. ואז לרגע אתה שוכח, רגע, אבל מדובר פה ברוצחים בשוגג. לא אנשים שהולכים ודוקרים ויורים. זה תאונות הכל. אלא מה? יש שם אנשים פחות צדיקים, ומגלגלים לידיים שלהם חובות יותר ממה שמגלגלים בתוך ארץ ישראל. כיוון שהם לא ברמה כמו של אלה בתוך הארץ, אז ממילא תעשה להם הרי... אז רואים מפה שגם זה עונש. אף על פי שמת כרגע אי אפשר להאשים אותך, לא יכולת למנוע את התאונה, אבל עצם זה שגלגלו את זה דווקא אליך, יש בזה, צריכים להגיד דרשני, צריכים לבדוק. דרך אגב, היה מעשה כזה בניו ג'רזי, איזה זוג אחד, זוג חרדים, הנהג נסע, ופתאום נכנסו זוג זקנים לכביש והוא דרס אותם, למוות. היה מזועזע. אז הוא הגיע לרב חיים קניאבסקי זצ"ל, והרב חיים קניאבסקי אמר לו, נו, אולי זכית לקיים מצוות מחות תמחה את זכר עמלק. מי יודע חשבונות שמיים? הוא ראה בן אדם בן תורה, ירא שמיים. לא כל כך פשוט שאדם ייקח אדם, אברך, ירא שמיים, כל היום עוסק בתורה, ויגרום לו להרוג זוג זקנים. גויים, אבל להרוג אנשים? דווקא האברך הזה? משהו פה חשוד. יש כאן איזה משהו עמוק. רב חיים ברוח קודשו זרק משפט. טוב, אחרי שמתו הזקנים האלה, המשפחה שלהם שמו את הבית שלהם למחירה בלייקווד. לייקווד עיר הקודש, ישיבה עם 7,000 תלמידים שם. אפשר פה לשים, תודה. BMG. אז הנהג שהרג אותם מחפש דירה, בית, הוא רואה מודעה בעיתון של לייקווד, הוא מתקשר לסוכנת נדלן, אפשר להראות לכם את הבית? כן. הוא הלך עם אשתו, מסתכל על הבית, הוא רואה תמונות שם תלויות. מי התמונות? הזוג זקנים האלה שהוא הרג. מה זה, מה הולך פה? מכל הבתים בעיירה הזאת לייקווד, באתי לקחת את הדירה של אלה שאני הרגתי בעצמי. איך זה יכול להיות שגלגלו כזה דבר? אמר, זה משהו, זה לא יכול להיות שזה מקרה. זה השם הביא אותי לפה. כנראה הוא רוצה להראות לי משהו. התחיל לפתוח מגירות, ארונות.
דרך כלל לא נעים, אבל לא, אין שם חוץ מהסוכנת. פתאום הוא רואה ארון ברצפה עם חבל, הרים את החבל כמו בונקר בפנים, כולו מלא בצלבי קרס, תמונות של היטלר, מגזינים של נאצים. בדיוק מה שרב חיים אמר לו, זכית למחות את זכר המלאק, הבן אדם הרג זוג נאצים מכל האנשים. בשנייה אחת הכל מתהפך. לרגע אחד אתה חושב, וואו, בגללי מישהו מת, למה השם עשה שאני ארוג מישהו? אז אתה מתחיל לעשות חשבון נפש, מפשפש במעשיך, מה עשיתי שזכיתי לכזה כבוד מפוקפק? פתאום אחרי כמה ימים מתברר לך שבעצם זיכו אותך למחוא את זכר המלאק. זאת אומרת, רואים, הכל בשמיים מחושבן כחוט השערה. בגמרא יש מעשה שהיה עם רבי יוחנן וריש לקיש. ריש לקיש היה בעברו, היה מה שנקרא פושטק, חבר כנופיה. ורבי יוחנן היה רב קדוש ביותר, ויום אחד רבי יוחנן הלך לטבול במקווה, דהיינו בנהר, והגמרא אומרת שרבי יוחנן היה מאוד יפה תואר, ולא היה לו זקן, זקן לא היה לו, אז כנראה היה לו פאות קצת ארוכות, זקן לא היה לו, אז הוא היה נראה יפה כמו אישה. ובכלל מרחוק, אז ההוא השודד, מה עושה שודד שעובר ליד נהר ורואה אישה שם שוחה? מתחיל לעשות שרירים. למשוך את תשומת ליבה. קפץ כמו אריה, שחה, הגיע, רבי יוחנן מסתובב, וואו, איזה גבר. אומר לו, השם ירחם, אתה חשבת שאני אישה, נכון? באת עד לפה. אומר, וואלה, כן. אומר, בסדר, בסדר. אחותי הרבה יותר יפה ממני. אם אתה תבוא לישיבה ותחזור בתשובה, תלמד תורה, תראה שאתה רציני, אני אשדך לך את אחותי. ההוא שמע ככה, אחות של הרב, אני בא לישיבה. בא לישיבה, התחיל ללמוד, מתברר שיש לו מוח חריף ביותר. במשך השנים הוא הפך לחברותה של רבי יוחנן. כל מה שרבי יוחנן אומר, הוא מקשה עליו בלי סוף קושיות. חברותה כזה, בחלומות לא היית מוצא. בקיצור, רבותיי, יום אחד רבי יוחנן מגיע לישיבה, אבל וחפוי ראש. שואל אותו, מה קרה רבנו? אומר, אל תשאל, שדדו אותי השודדים ברחוב, גנבו לי את הארנק. אומר לו, מה? את הרב שדדו? מי שדד אותך? עכשיו הוא לא לשכוח, הוא היה ראש המאפיה פעם. אומר לו, תן לי שעה, אני חוזר. עשה סיור ברחוב, כולם רועדים ממנו, כן, מה? אומר, שדדתם את הרב, יש לכם שעה להחזיר את הארנק. מי שלא יחזיר את הארנק, יש לו עסק איתי. צ'יק שק הלכו, ארגנו את הארנק. זה מזכיר לי שפעם הפלסטינאים גנבו לרב עובדיה את האוטו. אוטו יקר, לא זוכר מה זה, המרצדס, BMW, משהו כזה. אוטו מאוד יקר זה היה, זה איזה חלבי אחד תרם, הבנתי את האוטו הזה פעם. טוב, אז עכשיו הפלסטינאים כל יום גונבים רכבים ולוקחים אותם לשטחים, פרקים אותם, ואין זכר לאוטו. אז התקשרו לערפת, שם רשעים מרכב עם מח שימו וזכרו, התקשרו לערפת, תוך שעה האוטו חזר. כשהם רוצים, הם יודעים טוב טוב איפה למצוא. תוך שעה חזר האוטו. ערפאת נתן פקודה מהר, הלכו, חיפשו, מצאו את האוטו, החזירו אותו שלם. קיצור, איש לקיש ירד לרחוב, אמר, יש לכם שעה להחזיר את הארנק, החזירו את הארנק. טוב. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אנחנו אנשים פשוטים, חיים בדור כזה, תראו איזה עולם, מה נהיה בעולם. קשה מאוד להיות צדיק, ירא שמיים, יש הרבה ניסיונות, הרבה קשיים. אבל אנחנו, עם כל מצבנו הירוד, אם היינו עכשיו נשדדים ברחוב, נגיד מישהו היה גונב לנו ארנק, כמה? 200, 300 שקל, 500 שקל, נגיד. כואב הלב, אבל עכשיו שאתה כבר יושב בישיבה ואתה מתחיל ללמוד גמרא,
בתוך שתי דקות שכבר נכנסת לסוגיה, שכחת מהארנק, נכון? נכון או לא? מי היה נזכר בארנק? נכנסת עכשיו לשיעור עם החברותה. מתי תזכר בארנק? בשעה אחת, בצהריים, הפסקת צהריים. שתתעורר ותשים את היד על הכיס, או אין ארנק, עוד פעם תבוא לך עוגמת נפש. אבל בשלוש שעות האלה שאתה שקוע בגמרא, אתה חושב על הארנק? לא. ואנחנו האנשים הכי פשוטים שאפשר לבקש. זה מחיי מתים ברמות שאי אפשר בכלל לדמיין מי זה היה רבי יוחנן. איך זה יכול להיות שהוא לא יכל ללמוד בגלל שגנבו לו את הארנק? מה, אנחנו יותר טובים ממנו? הרי לא מסתבר, זה ברור שלא. איך זה יכול להיות שרב כזה גדול, שגנבו לו את הארנק, נו, מה יש, כפרת עוונות. ההבדל הוא, רבותיי, אם לנו יש שודדים את הארנק, אנחנו היינו מצטערים על זה שהפסדנו 500 שקל. או שעכשיו צריכים לחדש רישיון, או כל מיני כאב ראש, לבטל כרטיסי אשראי, זה כזה כאב ראש. על זה הלב היה נצוות. אבל כמעט אף אחד מאיתנו לא היה מיד מזדעזע על מה ולמה השם עשה לי כזה דבר. במה אני השם? הרי הגמרא אומרת, אין איסורים לא אבון. הגמרא מסכת שבת עמוד נון ה'. אין איסורים בלא אבון. אין, אם בא לך איסורים, סימן שעשית משהו לא בסדר. אפילו איסורים קטנים. לפעמים עבירה קטנה מביאה איסורים. אז אין איסורים בלא אבון. זה לא שקדוש ברוך הוא עכשיו נהנה לענות אנשים. אמנם כתוב למען ענותך לנסותך, זה הכל ניסיונות, אבל גם שכבר בא איזה איסורים מסוימים, האיסורים האלה באים למרק את האבונות, לחפר על האבונות, זה לא סתם בא. אלא מה? אם אדם רואה שבאו עליו איסורים, הגמרא אומרת, יפשפש במעשיו. ויש אומרים, ימשמש במעשיו. מה ההבדל יפשפש, ימשמש? יפשפש זה מלשון פשפשים. כמו הכינים הקטנות האלה בסמיכות, צריך להוציא את העיניים כדי למצוא אותם. זאת אומרת, תעשה חשבון נפש מקיף. כל מילה שיוצאת לך מהפה, כל ראיות אסורות, עצלות, מידות רעות, חוסר אכפתיות, כל מיני דברים שיש באדם, תבדוק את זה עם פינצטה טוב טוב, מה צריכים לתקן. מה זה ימשמש? במשהו שהוא כבר ממשי. תבדוק גם את המצוות שיש לך כבר, ואת הלימוד שלך, אם זה בכיוון הנכון, השקפה נכונה. אתה לומד נכון, אתה, המוסר שלך נכון. יש הרבה אנשים מתעוותים, לומדים תורה, אבל מתעוות להם הראש. זאת אומרת, הם לומדים דברים או שזה לא לרמתם, או שהשקפות שהיום רווחות בעולם, יש השקפות נוראיות בקרב כל מיני מקומות, ולאדם צריך להיות מאוד זהיר. השקפה חרדית, יסודית, שהיא דרך רבותינו לאורך כל הדורות, בלי כל מיני חידושים שכל שני וחמישי מישהו ממציא לך, עזוב אותנו מהדברים האלה, אנחנו הולכים בדרך רבותינו, ממשה רבנו ועד היום, אותו רמב״ם, אותו שולחן ערוך, אותה גמרא, הכל אותו דבר בהשקפה. כל ספרי המוסר המפורסמים, אם זה מסילת ישרים ואורחות צדיקים ופלא יועץ ובעל התניא, כל הספרים החשובים האלה שלאורם אנחנו חיים, לא זזים ולא ממציאים המצאות, צריכים להיזהר מזה. שהיום בעולם, אני אומר, במיוחד באמריקה, קטסטרופה מה ששומעים שם, קטסטרופה. אנשים ממציאים כל מיני דברים שאין בינם לבין יהדות שום קשר, ומחריבים את העולם. רק מה הבעיה? שרוב הציבור הם לא תלמידי חכמים, הם אנשים טובים שרוצים ללמוד, והם משתמשים בגלל אותם האלה שמכניסים להם כל מיני שטויות לראש. לכן בן אדם צריך לדעת, יש 13 עיקרים של היהדות, אני לא כתבתי אותם. כל מה שאני אומר לכם הלילה, הכל עם מקורות, זה דברים שכתובים, זה לא אני עכשיו יושב והוגה הגיגים. דברים שכתובים בחז"ל. אז צריכים לדעת את זה. אז קודם כל צריכים לדעת שאם הקדוש ברוך הוא מביא עליך איסורים, אתה חייב לפשפש במעשיך. הרמב״ם אומר, אם עיר יש לה עכשיו צרות, נגיד מלחמה, בצורת, כל מיני מגפה, מה יעשו? יתקעו בחצוצרות. היום יש סירנות, כשיש צרה שומעים סירנות. אז לא היה סירנות, היה אנשים שהתפקיד שלהם זה לתקוע בחצוצרות. פתאום שומעים בכל העיר קולות של חצוצרות, יודעים יש צרה,
כולם באים עכשיו לבית כנסת, לישיבה, מה קרה, מה קרה? מהר מהר, תהילים, לצום, כל מה שהרבנים יגידו. למה? שכל העם מתכבד וכולם משתתפים בצרה, יש יותר סיכוי לבטל את הגזרה. הרמב"ם אומר, אבל אם לא יתקעו בחצוצרות ויגידו טבע, קורונה, סינים, הסינים המציאו, אני יודע מה, כל מיני דברים, מדברים רק על מסכות, מדברים רק על כל מיני בידודים וזה, בסדר, כל מה שצריך לנקוט מבחינת בריאותי, צריכים לנקוט, השתדלות חייבים לעשות. אבל מה שורש הבעיה, יא חביבי? בורא עולם מביא לך וירוס שהורג מיליונים בעולם, מזעזע את העולם, עד היום סובלים מזה. עד היום אין חלקי חילוף, עד היום משלמים פי שתיים על כרטיסי טיסות, עד היום סובלים, עד היום אנשים חולים עדיין בזה. לא גומרים עם זה. נכון שזה ברוך השם ירד הרבה, כן? אבל ההשלכות של זה מחריבות הרבה הרבה דבר, אנשים איבדו את כל מה שהיה להם. שלא לדבר על זה שהיום אתה משלם על תפילין ועל מזוזות וספרי תורה בדיוק כפול. בגלל הקורונה. למה? מה הקשר? פשוט מאוד. שבה הקורונה מתו בערך 20 אלף יהודים. 8,000 פה בארץ, 8,200, 6,000 בניו יורק, באנגליה, לונדון ועוד כמה מקומות, לוס אנג'לס, מיאמי, הכל ביחד לסביבות 20 אלף. כמובן רק השם יודע את המספר האמיתי, אבל זה מה שמשוער. ו... מה נהוג אצלנו הרבה יהודים כשמת להם אבא או אמא? דבר ראשון שעולה להם בראש, להכניס ספר תורה לעילוי נשמתם. זה מנהג שפשט מאוד, אף על פי שרוב הבתי כנסת יש להם עודף ספרי תורה ואין להם מה לעשות בהם, והגבאים שם משתגעים כבר, כי הם צריכים גם לפתוח את זה מדי פעם להברר. באמריקה, בהאושר שיש שם, יש בתי כנסת שיש להם מחסן בגודל של בית כנסת הענק הזה מלא בספרי תורה. ככה שולחנות, שולחנות לכל האורך, ספרי תורה עומדים כמו במוזיאון. ואף אחד לא נוגע בהם. כל ספר 50,000 דולר, 70,000 דולר, עם כל הציפוי הכסף והאבני חן, וסתם כאב ראש, אף אחד לא משתמש בזה בכלל. וכל פעם שנפטר מישהו, מתקשרים לאיזה סופר בארץ, מזמינים ממנו ספר תורה. ברגע שמתו במכה, פתאום תוך שנה 20 אלף איש. אז מה קרה? כמעט כולם רוצים לעשות הכנסת ספר תורה. כל סופר שאתה מתקשר אליו, אני תפוס עכשיו. ספר תורה. גם נפטרי מירון. בקיצור, יש הרבה, היו פתאום כמויות גדולות של נפטרים. כל הסופרים עסוקים בספרי תורה. אז אלה שלא קיבלו ספר תורה, פתאום רואים שעל כל מזוזה יש 10 קונים. מה שלא היה קודם, התחיל לעלות המחירים, עולה, חוץ מזה גם יש אינפלציה, וגם הקלף נהיה פי שתיים, והמתייק פי שתיים, והתוכנת מחשב פי שתיים, הכל עולה. היום מזוזה אשכנזית 700-800 שקל עלות של סוחר, מזוזה מעודרת. אשכנזי זה תמיד 40% יותר יקר מספרדי. בקיצור, רבותיי, צריך להיות עשיר לקנות מזוזות היום. פשוט מאוד. במיוחד יש לך בית גדול, אלפי דולרים. ותפילין, מתפילין אשכנזיות מודרות היום, זה אלפי דולרים. אין, היו ימים, היו מביאים תפילין יפות בפחות מ-1,000 דולר, נגמרו הימים האלה. הכל עלה, זה, אתם רואים את ההשפעה של זה בכל העולם. אז השאלה היא, למה השם עשה לנו את זה? הוא מרוצה מאיך שאנחנו מתנהגים? כנראה שלא. אז הוא מזעזע את העולם, נכון? במיוחד שעכשיו אנחנו בעקבתא דמשיחא, באחרית הימים, ועומדת להיות הגאולה, אז צריכים להכין את האנשים. פעם שאלו את החפץ חיים במלחמת העולם הראשונה, שאז התחיל כל הבלגן בעולם, לפני 100 שנה בערך. אז ראו כל כך הרבה מתים, ומה שקרה שם, ואחרי זה עוד באה מלחמת העולם השנייה עם השואה וכל מה שהיה. 100 שנים של קטסטרופה אחרי קטסטרופה. שאלו את החפץ חיים, מה פתאום קורה עכשיו בעולם? מה? אז החפץ חיים נתן משל. הוא אמר, יש בעל מקולת, חנווני, וכל מי שבא אליו בשכונה, גרז'ון, תרשום, תרשום, תרשום. מכירים את זה? יש עדיין את הדברים האלה? תרשום? אין את עוד. יש עדיין? מה? עדיין יש את זה? פעם לא היה כרטיסי אשראי, לא היה זה, אז היום... אז היו אומרים תרשום.
אין, בסופרמרקטים אין כזה, אוקיי, בקיצור, אז עכשיו כל אחד כבר יש לו 2,000-3,000 שקל חוב לחנווני, וכל פעם זורק לו משהו, כך 200 שקל, כך 300, אבל החוב לא רק שלא מצטמצם, הולך וגדל. יום אחד בא בעל המכולת, אומר החפץ חיים, כל קליינט שנכנס לחנות, אדוני, יש לך כאן חוב, אני מבקש לסגור אותו השבוע. עכשיו, החנווני הזה היה ידוע כאחד כזה וטרן בממונו, לא עושה בגדיל. תרשום משה, פתאום הופתעו כולם, מה זה? מה עכשיו הוא מלחיץ? מה נהיית קיצוני? מה נהיית פנאט? עד עכשיו היית איזי גוינג, מה עכשיו? לחסות את החוב עד סוף השבוע? השיחה בעיר, מה קורה? משהו קורה עם, עם המכולת. אומר החפץ חיים, שאלו אותו, אז מה, למה אתה עכשיו כל כך לוחץ ומתקשר? אומר, עד עכשיו אני הייתי בא למכולת, עכשיו אני סוגר את העסק. לפני שאני סוגר, אני חייב לאסוף את כל מה שחייבים לי. זה מה שאמר החפץ חיים. עכשיו נכנסים לתקופת אחרית הימים, הקדוש ברוך הוא עומד לסגור בכל רגע את העסק, ולהביא את המשיח, ונגמר, לתקן עולם במלכות שדי. איך יחזיר אנשים בתשובה? אם כולם על מי מנוחות, וכולם עשירים, וכולם טוב להם, ומחללים שבת, ואוכלים טרפות, ונישואי תערובת, ואף אחד לא מדבר, ואף אחד לא פוצה פה, ועד רבה הם הולכים ומשמינים, שמנת, אבית, כסית, חיים בבתים יפים, נוסעים במכוניות יפות, משרתות בבית, מה יעורר את הבן אדם הרחוק הזה, להתעורר פתאום ולהתעניין בהשם? הסיכוי שזה יקרה הוא לא כל כך גדול, אבל ברגע שמתחילים לזעזע אותו, אני אסביר לכם, תבינו. יום אחד אני מקבל טלפון מאיזה אישה אחת, צדיקה כזאת, אין הרבה בעולם. צדקת, בעלת חסד, אהבת השם, 4 בבוקר בבית כנסת בסליחות באלול, לפני הנץ. משהו מיוחד הבן אדם הזה. ומלאה בייסורים. וייסורים עם הבת שלה, וייסורים עם הבן שלה, צרות בלי סוף. יום אחד היא מטלפנת לי, כולה רועדת ובוכה בטלפון. אבא, באמריקה. אבא, מה? אני צריכה דחוף 20 מזוזות. אמרתי, בסדר, יש לי מזוזות. מה קרה? הכל בסדר? מזוזות שלך לא בסדר? לא, מזוזות שלי בסדר. אז למי זה? לאח שלי. אני אומר לה, מה, המזוזות שלו לא בסדר? אומרת, לא. לא היה לו עד היום מזוזות. אמרתי לה, מה? בכלל? היא אומרת, בכלל. אני אומר לו, ומה קרה עכשיו שהוא נזכר? אומרת, אל תשאל, איזה אסון. אני בראש, הדבר הראשון שבא לי בראש, כנראה קיבל את המחלה, מגפה כזאת בכל מקום. כנראה הודיעו לו שחייו קצובים. אמרתי לה, מה, הוא קיבל קנסר? אומרת לי, לא, יותר גרוע. נבהלתי, מה, יותר גרוע? מה יכול להיות יותר גרוע מזה? אמרתי לה, מה? אומרת, נכנסו אליו היום FBI למשרד, ליד כל העובדים שלו, תסתובב, שים את הידיים מאחרי הגב, שמו לו אזיקים, אתה עצור, על הלבנת הון, על ככה, על רמאות, על כל מיני דברים. אתם יודעים שהם באים, הם אוהבים לנפח כמה שרק יותר. גנבת מפית, גם עם זה הם כותבים. שיראה הרבה, כן? וליד כל העובדים שלו, לא צריך לספר לכם על הבושה, כן? כן, והקפיאו לו את כל הכספים בחשבונות, הכל מוקפא. אז היא אומרת לי, עכשיו הוא במאסר, ועכשיו הוא הסכים לשים מזוזות. אז היא אמרה לי, הקפיאו לו את כל הכספים, ואז היא נתנה צעקה, 50 מיליון דולר היה לו בחשבון בנק. לא בהשקעות, חוץ מהשקעות. נזיל. אתה יודע כמה פעמים באתי אליו בתחנונים לעזור לזה אברך מכולל,
או לאיזה משפחה ענייה שאין להם לשלם את הרנט, או כל מיני מסכנים, חולים וכאלה, כל פעם היה אומר לי, מה את באה אליי? אני בעצמי מסכן. אני בעצמי מסכן. כל פעם היה עונה לה כך. היא אומרת לי עכשיו. הוא אומר, אני בעצמי מסכן, למה את כל פעם באה אליי? לא נותן אף פעם. עכשיו נחשף כל הבלוף שלו. זה עוד יותר בושה, גם מהמשפחה, מאחותו. 50 מיליון שוכבים לו קש בחשבון, $1,000 לתת להברך לחג, הוא לא היה מוכן. מה עשה השם? לקח לו הכל. עכשיו הוא מסכים לשים מזוזות. זה דרכם של בני האדם. לפעמים הם נזכרים שהם צריכים את השם. אבל שטוב להם, הרי יש פסוק בתורה, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. בתים בנית ובארות וכל מיני דברים. ובסוף, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. הכל ממנו. אבל השטן, היצר הרם, מרדים את האדם. הכל בזכותי, הכל בזכות האוניברסיטה, הכל בזכות הדוקטורט, הכל בזכות העבודה הקשה, הכל בזכות ההברקות שלי, ככה הוא חושב. ואז ברגע אחד השם מראה לו, לא שווה האוניברסיטה שלך ולא ההברקות שלך ולא הנסיעות שלך, אני ברגע אחד נקה אותך מהכל. אתן לכם דוגמה, יש פה איזה זוג שבשנות ה-60 לחייהם בנו איזה מין עסק יפה מאוד, יש להם נדלן, ומה הם עושים בווילות שהם בנו? מזכירים את זה Airbnb. וגם כמובן לא משלמים מיסים למדינה, הכל בשחור. יום אחד הקדוש ברוך הוא רוצה להעיר את הזוג הזה לפני שהם עוברים לעולם הבא, שיעשו תשובה. אתם עוד מעט בני 70, איך אומרים? ימי שנותינו בהם 70 שנה. אתם מגיעים כבר לגיל המסוכן. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כמובן הוא נותן בהתחלה רמזים קטנים, לא עוזר, מגביר קצת את הלחץ, לא עוזר, עוד יותר. יש איזו נקודה שכבר המכה היא קשה ממש, לא עלינו עניינים של בריאות, פרנסה. ואז מה עושה הקדוש ברוך הוא? הם עושים מסיבה של זימה בבריכה, בחורים, בחורות וכולי, מוזיקה של גויים, כולם שם בערבוביה. פתאום הקדוש ברוך הוא פותח את הבריכה, עושה בולען, מי חלם כזה דבר? ונשאבים כמו קורח ועדתו לתוך הבולען, ואחד תובע למוות. זה קרה עכשיו, זה קרה בפרשת קורח, בדיוק, אחרי פרשת קורח. בשבוע שקורח נבלע באדמה, אחרי זה זה היה. ומה קורה? בין רגע החיים של הזוג הזה, נהפכים מגן עדן לגיהנום. רשות המיסים, איך קוראים להם, אלה של ההונאות, כל זה אישורים בלי בנייה, בשחור, הלבנת כספים, איך אומרים, עורכי דין מאות אלפי שקלים, הכל מה שעשית, ברגע אחד השם הכל לוקח לך. נהיית מפורסם, כולם מסתכלים עליך, שמים אותך בחדשות, ביזיון, בושות, תתביישו לכם, בגללכם מת בן אדם, איך לא עשיתם את זה, למה לא עשיתם עם רישיונות, למה עשיתם את זה חפיף, הכל, איך אומרים, כל העולם ברגע אחד נהפך לאויב צר. בדקה, תראו מה השם עושה, בדקה. עכשיו הזוג הזה חושב בטח, וואו, בטח השם כל כך שונא אותנו ונתן לנו את כל המכות האלה, לא בטוח, לפעמים זה בדיוק ההפך. אולי יש לך איזה זכות אבות, רוצים להציל אותך. עדיף שתסבול פה ותתעורר ותעשה תשובה, מאשר תגיע מיליונר לעולם הבא ואין לך כלום. באת בידיים ריקות. הרי כתוב, איש לא יעלה ברקם. כשאתה בא להר הבחירה, אסור לבוא בידיים ריקות. קל וחומר לעולם הנצח. אתה בא לבית דין של מעלה, אתה צריך להביא איתך, קחו עמכם דברים, ושובו אל השם אלוקיכם. אם יגיע אדם לשמיים, ישאלו אותו מה למדת. מה הוא יגיד? שאלה ראשונה במשפט, האם קבעת עיתים לתורה? מה הוא יגיד? הוא יגיד את כל שחקני הכדורגל, מתחילת הליגה ועד הסוף, מכיר את כולם. כל הראשי ממשלה, כל הפוליטיקאים, כל העיתונאים, כל הסרטים, הכל הוא יודע. יגיד לו, אדוני, זה לא מעניין אותנו פה בעולם האמת. מעניין אותנו, תן לנו דברי תורה, משהו. אתה יכול להגיד איזה פרשה, משהו, איזה דבר תורה, איזה משנה אחת. אתם יודעים איזה בושה תהיה לאדם?
80 שנה הוא חי פה, הוא לא יודע להגיד משנה אחת, לא יודע איך פותחים גמרא. שאלו אותו, תגיד, אתה למדת שולחן ערוך? לא, אני לא טבח. מה זה? זה ספר בישול? זה בשביל אשתי, מה אתם שואלים אותי? לא, אנשים פה בארץ לא יודעים מה זה שולחן ערוך. אתה שואל היום אדם שהוא לא שומר מצוות, תגיד, מה זה שולחן ערוך? שמעת על הספר הזה שולחן ערוך? מה לי ולזה? אני לא טבח, אני לא מבשל. זה ספר בישול. אנשים אפילו לא יודעים מה זה. ספר הלכות של עם ישראל, רוב האנשים לא יודעים מה זה. אז תראו לאיזה בורות הגענו. הרמב״ם אומר, יש חמש מדרגות באדם. חמש. הנחותה מכולם זה בור. מה זה בור? גם אמר, גם לא יודע כלום, בכלל תורה, וגם גס רוח, מידות רעות. בור. אין בו לא תורה ולא יראת שמיים. מדרגה אחת מעליו זה עם הארץ. אמנם הוא לא יודע תורה, אבל יש לו דרך ארץ, נימוסין, מכבד חכמים, הוא רואה את הרב, הוא רץ להביא לו סידור, אנשים לכלכו בבית כנסת, הוא מנקה, יש לו הנהגות יפות. רואים עליו. אמנם הוא לא יודע בכלל תורה, אבל שזה מגיע לנימוסין ולהתנהגות, איך אומרים, הוא בסדר. זה מדרגה כמעט הכי גרועה, אחת לפני הכי גרועה. זה עם הארץ. ועל עם הארץ כזה, חז"ל אומרים בגמרא, עם הארץ ראוי להשליחו לכלבים. באמת, אם היה צדק, היינו צריכים לזרוק אותו שהכלבים יאכלו אותו. למה? איך הוא מעז לחיות 20, 30, 40 שנה בלי לפתוח ספר? בורא עולם נתן לנו ספר, תורה מונחת בקרן זווית, ואין מי שיבוא ויטול. אתם יודעים, בכל העולם יש חוק חינוך חובה. בכל העולם, כל מדינה ומדינה, עד גיל מסוים ילדים חייבים להיות בבית הספר. בארצות הברית גיל 16, לא יודע בארץ עד איזה גיל, עד איזה כיתה חייבים להיות בבית ספר פה, לפי החוק. חייבים להיות עד י' ב'? אחד שנשר מהבית ספר בכיתה י' והולך לעבוד, ההורים שלו מסתבכים על זה או לא? לא. מה המינימום? מינימום גיל שאסור לילד לשוטט ברחוב. אם הוא שוטט ברחוב, ההורים שלו יכולים לקבל דפיקות בדלת ממשטרה. מה הגיל? כיתה ח'? מח' והלאה. טוב, אז אמריקה יותר מחמירים מפה. זאת אומרת, הגעת עד סוף כיתה י' ונשרת מהלימודים, לא עושים לך כלום. אבל אם רואים אותך כיתה ח' או ט' מסתובב ברחוב, מיד שוטר שואל אותך, מה אתה עושה פה באמצע היום? מי ההורים שלך? איפה אתה גר? בא לבית, נותן להורים עזרה. הילד חייב להיות בבית ספר. חייב. והפאבליק סקול חייבים לקבל את כולם לפי אזור מגורים. כולם נכנסים, זה בית ספר חילוני הרי, של גויים. אז כולם נכנסים, הם לא יכולים להגיד לך אתה לא נכנס. אז באמת אין סיבה שהילד לא יהיה בבית ספר. אם פעם שנייה יתפסו אותו, לא רק שההורים שלו יסתבכו, גם ייקחו להם את שאר הילדים. יכניסו אותם במשפחות אומנות. יגידו אלו הורים שלא ראויים לגדל ילדים. זה מסתבך בגדול. זאת אומרת, רואים שכמעט בכל העולם יש חוק חינוך חובה. מהו חוק חינוך חובה של יהודי על פי התורה? עד מתי בן אדם צריך ללמוד? התשובה, עד הנשימה האחרונה של חייו. הרמב״ם אומר בהלכות תלמוד תורה, אפילו אני המחזר על הפתחים, אין לו מה לאכול, עוד שעתיים ארוחה ולילדים אין אוכל בבית, הוא רץ בשכונה, דופק בדלתות, אוסף כמה שקלים מכל אחד, כדי שיביא לחם וקצת גבינה ודברים לבית, שיהיה לילדים מה לאכול. הוא טרוד מאוד להכיל את הילדים עכשיו. הוא לא פטור מתלמוד תורה. האדם שכיב מרע, גוסס, עוד שנייה, יש לו שעה, שעתיים לחיות, חייב בתלמוד תורה. האדם מוכה שכין, כל היום גירודים, הגוף שלו מגרד, זה, חייב בתלמוד תורה. אין אדם שפטור מתלמוד תורה. עד הנשימה האחרונה של חייו הוא מצווה ללמוד תורה.
כמו שלימוד תורה השכר כנגד כולם, לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. הכל באותו יחס. ברגע שנותנים לך אוצר ואתה לא לוקח, מי שנותנים לו שקל והוא לא לוקח, לא כועסים. טוב, מה אתה רוצה? מה זה שקל? מי שמציעים לו מיליון דולר והוא לא בא לקחת, כבר כועסים. זה חוצפה זאת. רוצים לעזור לך, לתת לך, ואתה לא בא לקחת? מה רואים מפה? ככל שהפרס יותר גדול, ואתה מתעלם ממנו, אתה מזלזל בנותן הפרס. דהיינו בורא עולם. ולכן, מחמירים מאוד על עניינים של ביטולי תורה וכו', אין על זה פשרות בתורה, כשאנחנו מאוד מאוד קנאי לתורתו. ויש המון המון גמרות על זה, אפשר מעכשיו עד שבוע הבא לצטט גמרה אחרי גמרה, כמה זה חשוב תלמוד תורה. ממילא, רואים שביהדות, אם אתה עם הארץ, אתה פושע. אם אתה לא יודע קוראן, באסלאם, אתה לא פושע. אתה הולך לאימאם, שילמד אותך, יגיד לך מה לעשות. אם אתה נוצרי ואתה לא יודע כלום מהספר שלהם, אתה בא לכומר, ומה שהוא אומר לך, אתה עושה. אבל אם אתה יהודי ואתה לא יודע הלכות יומיומיות, אז אתה כל יום עושה עבירות. אתה לא יודע הלכות שבת, אתה עושה עבירות חמורות, חלקם איסורי כרת, זה לא צחוק. אם אתה לא למדת דברים אלמנטריים, כל יום אתה נכשל בדברים אסורים, אפילו בשוגג. אבל חז"ל אומרים שגגת זדון, שגגת תלמוד עולה זדון. מה הפירוש? מה הפירוש המשפט הזה? שגגת תלמוד עולה זדון. שגגות שמגיעות לאדם מחוסר ידע, מענישים אותו על זה כאילו הוא עשה בכוונה. אף על פי שהוא לא היה מודע בכלל שהוא עושה עבירה. למה? למה? אם הוא, הרי עבירות שהוא מכיר הוא לא עושה. מה שהוא לא מכיר הוא עושה. יבוא וישאלו אותו איך לא באת ללמוד כל יום תורה. אם היית לומד שעה מינימום כל יום הלכות, אחרי כמה שנים היית בקיא, לפחות בהלכות התדירות, היית יודע מה לעשות. כיוון שלא למדת, אתה לא יודע, סימן שלא אכפת לך לעשות עבירות. כי אם זה היה עניינים של החיים והמוות שלך, נגיד, אם אדם יש לו קצת כאבים, מיד רץ לגוגל. מה אומר הכאבים האלה? בחזה, בראש, ככה, יורד לרגל, מיד הוא בלחץ, כאבים בבוהן, סקרת, וואי. כן, באמת יש לי את זה, באמת יש לי את זה. הוא נזכר שיש לו איזה ידיד רופא. למה אתה כזה קפדן? למה אתה כזה בררן? למה? אתה לא רוצה לחלות. אתה לא רוצה ליפול למיטה, אתה לא רוצה למות. למה שזה מגיע להלכה שזה חיי נצח? פתאום אתה אדיש, לוקח את הזמן שלך, זה מראה על רפיון, על חוסר אכפתיות. תראו, משה רבנו, שהשם אמר לו שלא ייכנס לארץ, התפלל 515 תפילות, שכל אחת מהם זיזה את כל העולמות העליונים. בסוף לא נכנס. הקדוש ברוך הוא נאלץ לעצור אותו, כי בתפילה הבאה הוא היה חייב להכניס אותו. כי כבר זהו, הוא הגיע למקסימום. לכן השם אמר, אם הוא יתפלל עוד תפילה אחת, כבר אין ברירה, בדין אני חייב לתת לו. עצר אותו. למה השם כל כך הקפיד עם משה רבנו? בסדר, עשה טעות עם הסלע, עיקת הסלע וכו'. בסופו של דבר, אחרי חודשים של תפילות, בבחיות, ומזעזע עולמות, ואחרי כל מה שהוא עשה, לא מן הראוי לרחם על כזה אדם? עד כדי קרח, דין נוקשה. אז ראיתי באחד הספרים שכתוב, שעיקר התביעה של הקדוש ברוך הוא הייתה על משה, שהוא לא יזדרז מיד שנודע לו שהוא לא נכנס לארץ, הוא לקח את הזמן שלו. אמר השם, עד היום שמע לי לכל התפילות, שהתפללתי על עם ישראל, הוא קיבל את התפילות. כשיגיע הזמן אני אתפלל גם על זה. זאת אומרת, היה כאן איזה צד של אדישות קצת. קצת. מיד, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, נחמיר איתו בשיא החומרה. זה מפחיד. לכן אדישות אין לה מקום ביהדות. אסור לאדם להיות אדיש, הוא צריך כל הזמן להיות עם יד על הדופק וכו'. נחזור לעניין. אז הרמב״ם אומר, יש חמש מדרגות
באדם. אמרנו מה זה בור, הסברנו מה זה עם הארץ. הגמרא אומרת עם הארץ, מי שמסיע את ביתו לעם הארץ, כאילו כופתה לעץ, קושר אותה לעץ, אל מול ארי טורף. יש אריה שהוא לא אכל כמה ימים, הוא משוטט עכשיו מחפש טרף. בן אדם רוצה לחתן את הבת שלו עם דוקטור מנתח מוח גדול, הגדול ביותר בעולם. חי בווילה, גם כן נוסע, נותן דרשות על רפואה. גאון הגאונים, אין דוקטור שני לו. אבל בחיים לא פתח גמרא. לא יודע מה זה שולחן ערוך, לא קרא פרשת השבוע, כלום. יהודי, עם הארץ גמור. אבל יש לו המון ידיעות. במדע, ברפואה, בעסקים. זה לא אדם טיפש, שכל לא חסר לו. אבל הוא בגדר עם הארץ. כי הידיעות שלו הם לא מה שהתורה דיברה עליהם. תורה שמגדירה אדם כעם הארץ, לא הכוונה עם הארץ בהכל, עם הארץ בתורה, ביהדות. כל שאר הדברים, יכול להיות שאתה יודע, יכול להיות שאתה גאון הגאונים, אתה אלברט איינסטיין. אלברט איינסטיין הוא עם הארץ. גאון כזה, מדען כזה, שהשפיע על כל העולם, שכל חריף מאוד, מגדולי המדענים שאי פעם חיו בעולם, ולפי ההלכה הוא עם הארץ גמור. לא יודע גמרא, לא יודע הלכה, לא יודע כלום. זה הדוגמה של עם הארץ שמדובר עליה. אדם רוצה לחתן את ביתו לאלברט איינשטיין. אומרים, קשרת את הבת שלך לעץ מול אריה שלא אכל כמה ימים, והאריה, לפני שטורף, הוא קודם כל נוגח, מיימם את הטרף שלו, נותן לו את המכה הראשונה, ואז הוא נועץ בגרון שלו את השיניים האמתניות האלה, קורע אותו לגזרים. אחר כך, הוא לוקח את הזמן שלו, נהנה מהסעודה. זאת אומרת, מה אתה רואה שחז"ל משווים עם הארץ לדברים הכי נוראים שיש בעולם? למה? כי הדת היחידה של להיות בעם הארץ זה פשע, זה היהדות. בגלל שיהדות זה לא דת, יהדות זה דרך חיים. מה זה דת? אם תסתכל במילון, מה פירוש המילה דת? כתוב שם פולחן לאל, כאילו יש איזה אל נצרך שהוא עכשיו ככה בודק מה יעשו למעני, ואם לא יעשו למעני אני אהיה מאוד כועס ועצבני ואיך אומרים, אני לא ישן בלילה, למה לא מכבדים אותי, אז בוא נראה על מי אני יורד היום. זה נקרא פולחן לאל. אנחנו כאילו משרתים אותך, חסר לך משהו. חס וחלילה, מי שאומר כזה דבר זה שיא הכפירה. להגיד שהשם צריך מאיתנו משהו, זה כפירה גמורה. יש פסוק מפורש, אם צדקת, מה תעשה לו, מה תפעל לו, כל מה שתעשה, אתה לא משפיע כהוא זה על השם. השם היה לפניך, השם יהיה אחרי העולם, השם אף פעם לא היה צריך מאיתנו, גם לפני זה הוא היה מושלם, וגם אחרינו הוא יהיה מושלם. ואין לו מתחרים, ואין לו שותפים, ואין לו בנים, אף פי שהוא קורא לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם, אבל הוא היחיד, הכל יכול. אז ממילא, ברגע שאתה מייחס לקדוש ברוך הוא חסרונות אנושיים, זה כפירה. צריכים מאוד להיזהר. וגם אסור לדמיין את הקדוש ברוך הוא לשום דמות. יש אנשים בתפילה מכוונים אור, מכוונים י' כ' ו', מכוונים כל מיני דברים פיזיים, שיש להם צורה או דמות או גודל או צבע. גם זה אסור. אפילו זה אסור. אין, כתוב, אל מי תדמיוני ואשווה. כל מי שתדמיין אותי אליו, זה לא אני. אתה לא יכול לדמיין אותי, למה אין לי גוף, אין לי דמות הגוף, כמו שהרמב״ם כותב. אז ממילא, אנחנו רואים פה דבר חשוב מאוד, כדי שהרבה ידעו אותו, כי הרבה לא יודעים את זה. לא ללמוד תורה זה פשע גדול. לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. פעם איזה אחד שאל, איזה רב אחד נתן דרשה על בן גוריון. אמר שבן גוריון יגיע לשמיים, הוא יצטרך לתת דין וחשבון על אלטלנה. הרי הוא נתן פקודה לרבין, הגיעה אוניית נשק, והיה פוליטיקות בין האצ"ל, הלח"י, הגנה, לא יודע בדיוק את כל הסיפור שם, אבל
היה פוליטיקות, חלק עם הבריטים, חלק נגד, לא רצו להכיס את הבריטים, החליטו למנוע מהאונייה הזאת להגיע לחוף, בכל מחיר. אז עכשיו הם באו כבר מנסיעה ארוכה, זה לא אוניות של היום, זה כל דקה בים, זה סכנת נפשות. ואז רבין היה הקצין בשטח, בן גוריון נתן לו פקודה, וירו שם על היהודים, והרגו 16 יהודים. אסון נוראי, אחים הרגו אחים. כולם נלחמים עבור מטרה לשחרר את ארץ ישראל מידי הבריטים, ופוליטיקות אישיות, כמו שיש היום, אנחנו רואים בבחירות, אנשים עם אותה אידיאולוגיה נלחמים זה בזה. במקום להתאחד, עושים טעויות ונזקים, ובגלל זה גם הימין נפל ועלה שמאל. אם היו מתאחדים כל הימנים, לא היו הולכים קולות, הולכים לאיבוד. נשרפו פה שתיים, פה ארבע, זה הלך ככה, זה ככה. חשבונות אישיים גרמה שנהיה לנו ממשלת שמאל עם מחבלים במשך שנה והחריבו את הארץ. עשו כאן נזקים לדת וליהדות ולמדינה ונורא והיום. למה? חוסר אחדות גרם. ממילא, אז כיוון שהם הרגו את כולם, הרגו שם את כולם, אז הרב הזה באותו זמן שזה קרה, הוא נתן דרשה והוא אמר שבן גוריון יגיע לשם, הוא יצטרך להסביר איך הוא נתן פקודה לראות על יהודים. מה אכפת לנו מהבריטים, עם כל הכבוד להם? להרוג יהודים? בקיצור, אז אחד התלמידים שאל, תגיד, כבוד הרב, כתוב בגמרא שכל יהודי שמגיע לשמיים, שואלים אותו שלוש שאלות. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שלישית, האם ציפית לישועה? זאת אומרת, יהודי צריך לדעת, שלושת הדברים האלה צריכים להיות בראש מעייניו. קודם כל, ללמוד כל יום תורה, לקבוע עיתים. זאת אומרת, התורה זה העבודה האמיתית שלי. יש לי שעות, כל העיסוקים האחרים להביא פרנסה, זה באונס. זה לא מרצון. התורה זה העבודה שלי. במה אתה עוסק? אני עוסק בתורה. זהו זה, זה עשה תורתך קבע ומלאכתך הרי. דבר שני, תהיה ישר. מילה זה מילה, זמן זה זמן, תשלום הלוואות בזמן. לא לקחת ריבית מיהודים, לא לרמות, לא לעונות, לא למכור סחורה סוג ב' או משומשת. כל הדברים שהרבה עושים לצערנו, לפעמים גם אנשים שומרי מצוות, נכשלים בדברים האלה. לא לגנוב מהממשלה, לא לגנוב מגויים, גם זה איסור חמור, ופה גם יש חילול השם גם. בקיצור, זה לא פשוט להיות אדם ישר. במיוחד מי שיש לו ניסיונות שהוא מטבעו לא ישר, המשימה לא קלה, ממש לא קלה. מי שמטבעו ישר, קל לו, הוא לא מבין איך אפשר לגזול. בלי קשר לדעת, מה, חסר קיבוצניקים שמאלנים שהם לא גנבים? תשים יעלומים לידם, הם לא ייגעו. תשים מצלמות נסתרות, יום שלם הוא יהיה שם, הוא יכול עכשיו לקחת חופן יעלומים, לברוח מהארץ ולהיות עשיר לכל החיים. מי ידע, מי ימצא אותו? לא נוגע. למה? זה הטבע שלו. ככה הוא היה מגיל קטן, אף פעם לא היה לו יצר הרע של גזל. לעומת זאת, יכול להיות אדם עם זקן עד הרצפה, ציציות נוגעות ברצפה, לומד, מתנדנד על הסטנדר, וכל הזמן הראש שלו מלא בתחכים. איך אפשר לפה, איך מוצאים מפה, איך נעבוד על ההוא, איך נתחמן את זה, כי זה הניסיון העיקרי שלו בחיים. הכל לפי מה שהשם ייעד לאדם. כל אדם יש לו את החסרונות שלו. יש נשים, יש להם תאווה גדולה לזימה, להתלבש בחוסר צניעות, כל מיני דברים שאסור לעשות. יש נשים שהן מטבעם צנועות, סתם, איזה גויה, לא דתייה בכלל. כל הזמן מתלבשת צנוע, לפי מה שהיא יודעת, כן? אין לה שום אהבה אמינה ללכת, להתבלט, לשים תמונות. להפך, היא מרגישה לא בנוח עם זה. למה? זה לא הניסיון שלה. לעומת זאת, יש איזה דתייה, בגדים שלבשה בוקר, לא לבשה ערב. שלוש פעמים ביום, מחליפה בגדים, ככה, צעיפים, פאות, עניינים, למה? יצר הרע של להתבלט ולקבל תשומת לב, בוער אצלה כאש. ולכן, דרך אגב, שתדעו, הכל הולך לפום צערה אגרה. מה שהכי קשה לך, על זה אתה מקבל הכי הרבה שכר. רוב האנשים נוטים לדברים שקל להם לשמור. מה שכבר קל, מיד אני מוכן לעשות. אבל זה לא עיקר הניסיון שלך. עיקר הניסיון שלך זה דווקא הדברים שהם הכי קשים לך. על זה באת לעולם.
אז ממילא אנחנו רואים רבותיי, אז שאל אותו התלמיד את הרב, תגיד בן גוריון, מה שייך לשאול קומוניסט כזה, האם קבעת עיתים לתורה? הרי הוא אנטי אל, הם אנטי דת, הם מצהירים את זה שהם קומוניסטים מרוסיה, מה עכשיו? מילא תשאל אנשים שמכירים את התורה, למדו תורה בילדותם, תשאל אותם למה לא קבעת עיתים לתורה? מה שייך לשאול כזה בן אדם? תשאל אותו למה רצחת באלטלנה? למה עשית ככה? למה זה? דברים שהשכל מחייב. מה שייך לשאול אותו למה לא קבעת עיתים לתורה? הרי ידוע שהוא לא דתי. ממתי שואלים חילוני למה לא קבעת עיתים לתורה? מה, התורה בשבילו זה משהו? זה כלום בשבילו. אמר לו הרב, זה בדיוק הנקודה. שאם הוא היה קובע עיתים לתורה, לעולם הוא לא היה מגיע למצב שיגיד לגנרל בשטח, תירה על יהודים ותהרוג אותם. זה לא ייתכן כזה דבר. בן תורה יכול לתת הוראה לקצין, תירה על יהודים, תהרוג אותם? אחרי שהם באים לעזור למולדת, משקיעים את החיים שלהם להביא נשק פה ליישוב היהודי כדי שיוכלו להגן על עצמם? ייתכן כזה דבר? אני חושב שאדם בן תורה, אם היה מגיע למצב כזה, היה מעדיף למות בעצמו מאשר לתת פקודה שירו עליהם. תהרגו אותי עדיף מאשר יהרגו אותם. אבל זה בלי, ודרך אגב רבין, אני קראתי בימי טיפשותי, קראתי את הספר שלו, והוא כותב שם בספר שלו, זה תשימו לב, זה אני עד היום זוכר, זה עבר 40 שנה מאז שקראתי את הספר הזה. הוא כותב בספר שלו, בהיותי שגריר ישראל בוושינגטון, נשאלתי האם אני מתחרט על זה שפתחנו באש על אנשי אלטלנה, והשבתי שאין בי כל חרטה. הזקן נתן פקודה ואני כגנרל הממונה בשטח הייתי מחויב לבצע את הפקודה. זה הוא כותב בעצמו, בספר שלו, אתם יכולים ללכת לבדוק. מה השם עשה? אמרתי לכם קודם, הכל אצל הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. יום אחד קם איזה בן אדם, בא יורה בו, הורג אותו, שואלים אותו, אתה מתחרט? מה הוא עונה? לא מתחרט. אומרים לו, תתחרט, ניתן לך הנחה. לא מתחרט. תתחרט, נוציא אותך מהצינוק. לא מתחרט. עברו 30 שנה. עד היום אומרים לו, תתחרט? לא מתחרט. אתם יודעים מה זה? כמה איסורים הוא קיבל רק בגלל שהוא לא אמר את המילה, אני מצטער? הוא מבודד מכולם. היום אנחנו יודעים שזה למזלו. לא נתנו לו טלוויזיה, לא נתנו לו יציאות לחצר. מה הוא עשה? ישב, גמר את כל השס, גמר את כל השולחן ערוך. מאיזה אחד שהיה בקושי שומר מצוות, הוא נהפך לתלמיד חכם. לפחות מאז יצא מתוק. הוא הלך, הכניס אותו 30 שנה. דרך אגב, בא לי איזה בחור בישיבה, אומר לי, אני לא נראה לי שאני כבר התחתן. לא הולך לי בשילוחים, לא מציעים לי כלום, עד שכבר מציעים זה... אני כבר איבדתי תקווה. אמרתי לו, אבל השידוחים, הכל מאת השם, מהשם אישה לאיש. פסוקים מפורשים. זווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, תחזור בתשובה, תהיה רציני, יזווגו לך אישה טובה. מה, אני שנים כבר פה, ואני חוזר כל יום בתשובה, והשתפרתי, אין מה להשוות, ואנשים פי אלף יותר גרועים ממני מתחתנים. אז מה אתה אומר לי, שאני לא מתחתן בגלל שאני לא הבבא סאלי? עזוב. בסוף בא לי רעיון, אמרתי לו, תגיד, אם אני הייתי מכניס אותך בתוך קופסה, סוגר אותך בתוך קופסה, אין, לא יודעים מי יש בתוך הקופסה הזאת, אתה סגור בתוך הקופסה, מבודד מהעולם, באיזה בונקר, מה היה הסיכויים שלך להתחתן? אומר, לא קיימים, אפס. אמרתי לו, אבל אתה סותר את מה שכתוב בתורה. אם השם רוצה שפלוני יתחתן עם פלונית, יפלא מהשם דבר? מישהו יכול לעצור תוכנית של בורא עולם? זה לא ייתכן כזה דבר. אומר, כן, אבל יש דרך הטבע וצריך השתדלות. אם אני אסגור את עצמי לקופסה, אני בחיים לא אתחתן. אמרתי לו, לא נכון. שמעת על יגאל עמיר? אומר, בטח. אמרתי לו, סגור בצינוק 20 שנה היה. אין לו ביקורים, לא יוצא לחצר, אין לו כלום, טלוויזיה, אין לו קשר עם העולם, כלום.
פתאום איזה אחת החליטה, לא יודע מאיפה היא, איזה דתייה אחת, לא יודע, מאוסטרליה, מאיזה מדינה, סאוט אפריקה, מאיפה? מרוסיה? דוקטורית מרוסיה. תראה מה זה, איזה דבר מדהים. החליטה, אני דווקא איתו רוצה להתחתן. הלכה, התחתנה איתו, וגם הביא ילד לעולם. בייחודית, יחדות שיש להם, זכה, לא יודע כמה פעמים נותנים להם להתאחד עם האישה שלהם, זכה להביא בן לעולם גם. אז אני אומר לו, תראה, הבן אדם סגור בצינוק. אין מילת גנאי שלא אמרו עליו פה בתשקורת. חנקו אותו, רצחו אותו, לכלכו עליו. אתה יודע, הוא נהפך פה לבן אדם הכי שנוא בארץ, מרוב ששתפו פה לאנשים את המוח. איזה אישה תרצה להתחתן עם אחד כזה, גם אם תגיד שהיא מאוהבת בו, מהפחד מה יגידו, הסיכוי שזה יקרה הוא אפסי. הנה, הלכה, ודווקא איתו מתחתן, ולא אכפת לה מה אומרים עליה, וגם הביאה איתו ילד לעולם. אז למה לך לא יהיה? אלא, כשמחו עוד לא החליט עדיין שעוד לא הזמן. קיצור, הוא שמע ככה. אומר, שמע, מצבי הרבה יותר טוב מיגאל עמיר, חייבים להודות. קיצור, קיבל תקווה. היה איזה אמריקאי אחד, הגיע לצפת. אמריקאי, בעל תשובה, החליט ללכת לישיבה בצפת. צפת זה עיר רוחנית. אתם יודעים, אתה שם מרגיש כמו בימי הגמרא, יש אוויר טוב, אתה במקום של הרבה ישיבות, מקווי הערים. קיצור, יש שם חיים רוחניים. 3 שנים הוא למד באיזו ישיבה שם, בסוף הגיע למסקנה שישיבה חבל לו על הזמן. הוא רוצה להיכנס, לסגור את עצמו באיזה חדר, ולשבת ללמוד תורה רצוף, לא לצאת, לא לפגוש אנשים, לא כלום. לבודד את עצמו מן העולם, ללמוד תורה עד שיהיה לו רוח הקודש. ביקש מאחד התלמידים, אני בבקשה, מבקש ממך פעם בשבוע לעשות לי קניות במכולת. תביא לי לחם, מה שצריך, גבינות, זה. תביא לי, אני אשלם לך. זה כל מה שאני מבקש. הוא אומר, בסדר. נכנס, 3 שנים יושב בחדר, שכר חדר, 3 שנים יושב לומד תורה. לא יוצא, לא הולך למניינים, לא חגים הוא בבית, עם אוכל מכין לעצמו. 3 שנים סגר את עצמו בכלוב ולומד תורה. מדי פעם החבר אומר לו, שמע, מה יהיה איתך אתה? מתי תתחתן? איך יציעו לך שידור? כבר שכחו שאתה קיים. חוץ ממני אף אחד לא זוכר שאתה פה בעיר. איך תתחתן? מה, אתה חושב שהקלה תבוא לך פה לחדר? אומר, אני בוכה לקדוש ברוך הוא על זה יום יום. זה ההשתדלות שלי, התפילות. הוא אומר, טוב, תעקשן, מה נעשה? אחרי 3 שנים, יום אחד, פעם ראשונה, דופקים לו בדלת. עכשיו, זה לא החבר, החבר שלו מפתח, הוא נכנס. זו דפיקה כזאת עדינה. אמר, זה או אישה או ילד, בוא נראה. פותח את הדלת, רואה בחורה, יפה תואר, צעירה. שלום, זה משפחת כך וכך? אומר, לא. מתאכזב. אומר, הם שם, ממול. אז אמרה לו, סליחה, באה ללכת, אומר לה, רגע, אני יכול להגיד לך משהו? תשמעו, מעשה שהיה, אני יכול להגיד לך משהו? כן? אומר, תראי, אני הייתי בישיבה פה למטה, לפני 3 שנים עליתי לפה, נכנסתי לחדר, תראה, אני לומד פה כל היום וכל הלילה, ככה, לומד, לומד, לומד. ברוך השם, גדלתי מאוד בתורה, בהלכה, ואני לא באתי במגע עם האנשים, רציתי לנצל את הזמן וכו', ואני 3 שנים מתפלל, שהקדוש ברוך הוא ישלח לי זיווג ושיגיע הרגע שתדפוק לי פה בדלת. והיום פעם ראשונה שדפקו לי פה בדלת אחרי 3 שנים וזה את. סתם רציתי שתדעי, אומר לה. אומרת, טוב, סיפור מעניין. הלכה. למחרת הוא מקבל טלפון. דפיקה בדלת, לא יודע מה. מה אליו שטחן? אתה כך וכך, כן, אתה, אתמול הבחורה דפקה פה בדלת, כן. ביקשו ממני ההורים שלה לבוא ולדבר איתך, היא דווקא מעוניינת. קיצור, עשו בדיקות, מה שצריך, התחתן. אמר לה בחבר שלו, נו, אתה רואה, אתה יום יום הולך, שטחנים, שטחניות, מתאמץ, אני סגור פה עם הספרים, מה קרה? השם הביא לי אותה עד לפה.
במילים אחרות, כגודל רמת האמונה והביטחון של האדם, כך הקדוש ברוך הוא מעלה את רמת ההשגחה והניסים שהוא עושה לו. הרי כתוב שאשלך יהבך על השם והוא יכלכלך. זרוק עליי הכל, אני עושה בשבילך הכל. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. אבל זה אך ורק בתנאי שיש לך ביטחון בהשם. אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, יהי חסדך השם עלינו כאשר יחלנו לך. כמו שאנחנו מייחלים לך, ככה תרבה לנו את החסד. זאת אומרת, אם אני מייחל לך 10%, תן לי חסדים ברמה של 10%. אם אני מייחל לך 50%, אני זורק עליך 50 ו-50 על עצמי, תגביר את רמת החסדים והניסים ל-50%. ואם אני זורק עליך הכל, ושלב ורגוע ובטוח, אין לי שום לחצים ופחדים ומה, הכל עליך, אז אתה חייב לעשות בשבילי הכל. ככה כתוב. לפי גודל הביטחון, כך גודל ההשגחה. עכשיו, אם בן אדם יגיד, אני לא עושה שום דבר מהיום ועלה, לא עובד, לא משתדל, אני רק בוטח בהשם ומתפלל, השם יביא לו את הפרנסה, לא בטוח. למה? הכל תלוי מה עובר לו בראש. הרי השם חוקר כליות ולב. אם בזמן שהוא אומר, אני בטוח, אני בוטח בהשם, הכל מת השם, הכל מת השם, אבל יש לו רעידות, הוא דואג אם יהיה לו שידוך, אולי אני אשאר אבק, איך אני חתן את הילדים, אולי לא יהיה לי לשלם משכנתא סוף החודש, עוברים לו מחשבות, אז סימן שהוא לא 100% בוטח בהשם. כי מי שבוטח, אני אגיד לכם, אתם רוצים לדעת מה זה ביטחון בהשם? פשוט מאוד. תדמיינו עכשיו שנותנים לכם מכונת כספומט, שים אותה בחדר שינה שלך, הנה הכרטיס, כל פעם שאתה רוצה משהו, כמה כסף שאתה רוצה, תכניס ותוציא. 100,000 שקל, 200, 300, 500, מיליון, תכניס חום, המכונה היום מוציאה, כמה שאתה רוצה. מתי שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. אם היה לך כזו מכונה, האם אי פעם בחיים היית גונב? מה יש לגנוב? יש לי הכל כמה שאני רק רוצה, למה לקחת של מישהו אחר? למה גונבים? חוסר אמונה בהשם. אין לי מספיק, מי אמר שיהיה לי? בוא נעשה השלמת הכנסה. היית מרמה בביזנס? ודאי שלא. היית מלכלך על אנשים שיש להם עסקים? לא, למה? מה חסר לי? מה שאני צריך יש לי, מה אכפת לי? שיהיה לו לבריאות. זאת אומרת, כל החיים שלך היום משתנים מקצה לקצה. למה? כי יש לך unlimited, כמה שאתה רק רוצה, תבוא ותיקח. רואים מפה שאם היה לך ביטחון בכסף, כי יש לי כמה שאני רק צריך, היית בן אדם הרבה יותר טוב. לא היית רב, היית עוזר למסכנים, היית מחלק לאברכים, היית עוזר לזיכוי הרבים, היית בונה בתקנה, היית... כל החיים שלך היה למען השם, מה יש לי בלי סוף? למה אנשים מתקמצנים לתת כסף? כל הזמן פוחדים, אולי לא יהיה לי, אולי זה, אולי זה, אז הכל ככה בלחץ. אבל מי שיש לו, כמה שאתה רק רוצה, כמה שאתה רוצה. אם אדם מגיע לרמת ביטחון מלאה בקדוש ברוך הוא, זה כמו אדם שיש לו את המכונה הזאת, שכמה שהוא רק רוצה, מגיע לו. למה? כיוון שהוא הגיע לכזו רמה, אז כל מה שהוא צריך, הקדוש מיד מזמן לו. אני זכיתי להכיר כמה אנשים כאלה. כמה אנשים כאלה. בודדים, אני הכרתי במשך, הכרתי מאות אלפי אנשים עד היום, אבל כמה כאלה שהגיעו למדרגת ביטחון מבהילה. מבהילה. למשל, הרב שלי, פעם אמרתי לו, הוא למד עם רב בן ציון אבא שאול 12 שנה כל יום. והוא הגיע למדרגות ענקיות בתורה, בקבלה, פרוש מן העולם, כל כולו שקוע בגמרות, בזוהר. אמרתי פעם לאיזה שני אמריקאים עשירים, בוא נלך עכשיו לרב שלי, היה 10:30 בלילה מוצאי שבת. אומרים לי, עכשיו מאוחר, מה? אמרתי, אל תדאגו, הוא יושב עם הגמרה. מה, אתה כזה בטוח? אמרתי להם, 1,000,000%. אומרים לי, אתה יודע מה? סקרנת אותנו. אנחנו רוצים לראות. איך שהגענו לדירה, הוא קומת קרקע, קומה הראשונה בבניין, הדלת הייתה קצת פתוחה. דפקתי ככה, איך שאני ככה טיפה, למה הדלת הייתה פתוחה? כדי שיכנס לו קצת אוויר. הוא עומד בעמידה עם הסטנדר כל הלילה, בלימוד, בעמידה כדי לא להירדם. אני אומר להם, נו, מה אמרתי לכם? כזה בן אדם. שיום אחד אני אומר לו, תשמע,
מדי פעם באים אליי עשירים באמריקה שיש להם בעיות רציניות, או בעסקים, או עם האישה, או עם הילדים, כל מיני, או עם השלטונות, והם כל הזמן אומרים לי, אתה מכיר איזה מקובל, אתה מכיר איזה צדיק, שנלך אליו, מכירים את זה? אתה מכיר איזה קבליסט? במקום לשלוח אותם לכל מיני בבות מזויפים, לפחות אני אשלח אותם אליך, אתה בקיא בכל כתבי הארי, כל כתבי הרמח"ל, הכל. לפחות ממך יצא משהו טוב. אומר לי, אל תשלח לי אף אחד. אני אומר לו, חבל, כל אחד שאתה גר בדירת חדר אחד, 10 ילדים, תנאים לא תנאים קלים, כל אחד כזה יבוא מינימום כמה אלפי דולרים ייתן לך, בשביל רבע שעה, שיחה, אלפי דולרים. אומר לי, לא, לא, אל תשלח לי אף אחד. אמרתי לו, למה? הוא אומר, זה מסיח את דעתי מהתורה. אני אומר לו, ומה עם פרנסה? אומר לו, לא חסר לי כלום. מה שאני צריך, השם כבר דואג לשלוח. לא רוצה שום דבר. דבר שיבוא על חשבון הלימוד, לא רוצה. אתם מבינים? זה מדרגה גבוהה באמונה. בן אדם אחר מה היה אומר? וואו, איזה השתבח שמו, איזה נס, איך השם שלח לי כזה שליח, וזה נכון או לא? רוב האנשים הצדיקים האחרים, מה היו אומרים? או, תודה רבה, ריבונו של עולם, אני מודה לך, שלחת לי כזו פרנסה, עכשיו אני אוכל ללמוד ביישוב הדת. מה זה אומר? לא, לא, אל תשלח לי אף אחד. למה? מה שכבר צריך להיות לי, יגיע לי. עזוב, לא רוצה שזה יבוא. אמרתי לו, אבל זה לא הרבה. אחד, שניים בחודש. אומר לי, האחד הזה ישלח את אח שלו, והוא ישלח את הדוד שלו. בסוף יהיה לי פה קבלת קהל. עזוב אותי מזה. אז הנה לך דוגמה לאנשים שאתה רואה שיש להם ביטחון מלא לקדוש ברוך הוא, והם חיים חיי שלווה, ואין להם מתחים ופניקה וכל מיני דבעיות, רגוע ושלב, הכל מת השם, הכל ברור גם, הכל אצלו שחור לבן, ברור, אמת שקר, אמת שקר, מסודר הכל, אין אזורים אפורים. לפני סיום רק נשלים את הרשימה. הרמב״ם אומר, המדרגה השלישית באדם זה גולם. אם תבוא פה לישראלי, תגיד לו, בוא נהיה חתיכת גולם. גמרת איתו את הידידות. הוא כבר לא רוצה יותר להסתכל עליך. מה אתה כועס? אתה קורא לי גולם? אתה לא מתבייש? נכון שזה מילת גנאי? הלוואי עליי להיות גולם. מה זה גולם? כמעט מושלם בתורה וכמעט מושלם בדרך ארץ. מי יכול להגיד על עצמו שהוא במדרגה כזו? זאת אומרת, יש בו פגם קצת, לא מושלם. אכן, הוא עדיין במדרגת גולם, כמו הגולם שלפני שנייה פרפר. גולמי, חומר גלם עדיין, לא מפותח לחלוטין. כן, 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 בדיוק. הרמב״ם, דרך אגב, שהוא מדבר בהלכות תשובה על בחירה, הוא אומר, אל יעלה בדעתך מה שחושבים טיפשי אומות העולם ורוב גולמי בני ישראל. זאת אומרת, האנשים הלא שלמים, מה הם אומרים? שנגזר לו על האדם שאם יהיה צדיק או רשע וכו'. אלא חס ושלום, הכל זה אך ורק בידי האדם, והוא מתחיל להביא ראיות, ראי אנוכי נותן לפניכם ברכה וכללה, ראי אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, מעת השם לא תצא הרעה. יש הרבה פסוקים בתנ״ך שמעידים שהאדם, כל הצדיקות שלו היא בידו, או הרשעות להבדיל. אלא כל אדם יכול לעשות את עצמו צדיק כמשה רבנו, הכוונה ביחס לדור, כן? או רשע כירובעם בן נבט. דרך אגב, ירובעם בן נבט, אם תיקחו היום את כל הרבנים בעולם ותוציא מהמוח שלהם את כל התורה שהם יודעים ותשימו על המשקל ותביאו את ירובעם בן נבט, שאני מזכיר לכם שאין לו חלק לעולם הבא, גמרא בסנהדרין, ותשימו אותו על המשקל, הוא מכריע את כולם מבחינה ידע תורני. כל סוגיה בתורה הוא היה יכול לתת 127 דרשות שונות לחלוטין עליה. אין אף אחד כזה בעולם. אף אחד לא יכול לתת 3 דרשות על כל סוגיה בעולם. דברים עמוקים, זה לא פשוט. 127 דברים, לא יודע מאיפה הביאו את המספר הזה.
בקיצור, חוכמה כזאת וידע תורני, ובסוף מידות רעות, גאווה, גרמו לו לאבד את עצמו לדעת. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד, אתה מעוניין לחזור בתשובה, ואתה ואני ו... ובן נישאי נלך נטייל ביחד בגן עדן? מה הוא שואל אותו? מי בראש? מי בראש? מי מעל, כאילו, אני או דוד? אומר לו הוא, הדבר כזה, לקדוש ברוך הוא, מילא לאנשים, לקדוש ברוך הוא, מי בראש? תענה, מי שכבודו יחליט, מי שתרצה השם. ככה אני הייתי עונה. גם אני הייתי רוצה להיות במדרגה יותר גבוהה, כל אדם רוצה להיות. אבל שכבר השם שואל אותך, שאתה שואל אותו מי יהיה בראש, והוא אומר לך, אז תשמח, תגיד לו, בסדר גמור, מקובל עליי. אולי הוא ידע שהשם במילא יודע מה הוא חושב, זה לא יעזור מה הוא יגיד, כי הרי השם יודע מה עובר לך בראש. לא, אבל זה אצל הקדוש ברוך הוא זה טעם אחר. למה הוא אומר אצל הקדוש ברוך הוא זה שבח, לא גנאי? בני אדם, שאתה שונא מישהו, קשה לך להגיד את שמו, אז אתה אומר בן פלוני. למשל, ששאול שנא את דוד, ודוד נהדר מהסעודה, אז הוא שאל את יונתן, למה בן ישי לא בא לסעודה? מה קרה? שכחת איך קוראים לו? אלא זלזול. אבל שהשם אומר בן ישי, אדרבה זה שבח, כי אבא שלו ישי זה אחד מארבעה אנשים שמעולם לא עבר עבירה. חי חיים שלמים ולעולם לא עשה עבירה אחת. אז אדרבה זה כבוד גדול לדוד להזכיר את אביו. דרך אגב, דוד עצמו לא מזכיר את אביו בהלל. בהלל, מה דוד אומר להשם? אני עבדך בן עמתך. אני לא מבין, אבא שלך זה גדול הדור, אתה בן של רב אלישיב. עכשיו אתה בא לעמוד לפני בורא עולם ויש לך איזה צרה, נכון? אתה נרדף וכו'. אז מה את המילה הראשונה שאתה צריך להגיד? עשה למען אבי הטהור והקדוש והצדיק והגאון שמסר את נפשו על התורה. אמא שלך עקרת בית, כמה כבר צדיקה שתהיה? עקרת בית, כמוה יש מיליון עקרות בית נאמנות. מה כבר מידת הצדיקות שלה? צנועה, בעלת חסד, ישרה, מידות טובות, בסדר. אבל אתה משווה את זה לאדם שלמד 100 שנה תורה? מי ישווה לו? אז מה עכשיו? אבא שלך איש איזה גדול הדור, מעולם לא עבר עבירה. אמא שלך ניצבת בת עדאל, אישה מאוד נחמדה וצדיקה, אבל כמן, מה אתה משווה זה לזה? מה עכשיו? אני עבדך בן עמתך, אני דוד בן ניצבת. אני דוד בן ישי. אלא שישי זרק אותו להרים, לך לך אתה עושה לנו בושות וזה, וכל האחים התנחרו אליו. זה מה שאומרים בהלל, אבן מה עשו הבונים? הייתה לראש פינה. הבונים, הבנאים שבונים בניין עם לבנים, אז יש איזה אבן, כל מי שמרים את זה מהפועלים רואה שהיא קצת עקומה כזאת, שוקמקת, זורק אותה לצד. בא פועל אחר מרים, זורק לצד. כל היום ככה. מרימים, כל מי שנתקל באבן הזאת, זורק אותה לצד. אז זה דוד אומר, אני האבן הזאת. כולם זרקו אותי, שמו אותי רועי צאן ככה בא עם הכבשים, רק אל תבוא לעשות לנו פה בושות. חשדו בו שהוא ממזר וזה. אז הוא אומר, היחידה שהראתה לי פנים כל הזמן ועודדה אותי, זה האמא שלי. כי היא ידעה את האמת, היא ידעה שאני לא ממזר. כל האחרים חשדו. אז לכן, בתור הכרת הטוב, שהוא חיבר את המזמור, אומר, אני עבדך בן עמתך. אפילו שאבא שלי גדול הדור, אבל הכרת הטוב היותר גדולה למי? לאימא. תראו איזה דבר זה, מדהים. בקיצור רבותיי, אז גולם זה מדרגה לא רעה בכלל, הלוואי על כולנו, ויש מדרגה מעליה, צדיק. מה זה צדיק? אדם שיש לו או תורה מושלמת אבל מידות לא מושלמות, או הפוך, או מידות מושלמות אבל תורה כמעט מושלמת. זאת אומרת, באחד מהם יש לו חיסרון, אז הוא לא מושלם. ויש מדרגה מעל הכל, זה חסיד. חסיד. היום שאומרים חסיד, מדמיינים איזה חסיד בבורו פארק,
עם השטריימל, עם הקוגל, עם ההרינג, פלייש, חיים, ווזמחסטה, אחרי המקווה, באים לתפילה, כן, ככה עם הפאות כל היום. זה החסידים שהיום מדמיינים. זה לא מה שמדובר פה. פה מדובר על אנשים שכל דבר שהם עושים זה לפני משורת הדין. זה הדין, הם מחמירים על עצמם. כל המחמיר תבוא עליו ברכה. במדרגות גבוהות מאוד, אם זה בתפילה, אם זה בלימוד, אם זה בחסד, אם זה בכל דבר, אם זה בממונות, לא רוצים, מוותרים, מוכלים, הכל. הרב משה פיינשטיין זצ"ל היה אחד כזה, שיא הענווה, גאון עצום. הספרים שלו כל כך עמוקים שלפעמים אני חושב לעצמי, זה לא יכול להיות שבן אדם כזה חי לפני 30 שנה, זה לא יכול להיות. העומק של הספרים שלו הם מבהילים. אתה צריך לשבור את הראש אפילו על פרשת השבוע, על דרש משה, להבין מה הוא מדבר, מרוב שזה עמוק. כזה גאון מבהיל, הרב משה פיינשטיין, ושיא הענווה. מה זה ענווה? אני, שגרתי בלואו ריסייד, בשכונה איפה שהוא היה, היה איזה אחד בחור בן 40, אלכס, בבית כנסת. הוא היה תלמיד שלו. אמרתי לו, אלכס, ספר איזה משהו על רב מוישה שלא יודעים מהספרים. משהו שהציבור לא יודע. אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? אומר, הרי רב מוישה היה נשיא אגודת ישראל. שמו את השם שלו בראש אגודת ישראל. ואז לא היה אינטרנט ואימיילים, אז היו צריכים לרשום אלפי כרטיסי שנה טובה. לכל התורמים, לכל הפעילים. אתה יודע איזה עבודה זאת? זה חודש ימים לפני ראש השנה, היינו באים ראש חודש אלול, שני תלמידים כל לילה, יושבים שם עם הרבצן, מ-8 בערב עד 11 בלילה. כותבים ביד כרטיסי ברכה לפי הרשימה. אומר, אז אני הגעתי עם עוד מישהו, היה 8, בשעה 10, רב משה היה נכנס למיטה, כמו שעון על השנייה, עם הפיג'אמה, עושה קריאת שמה, ונכנס לישון. קם מוקדם בבוקר, ככה כל לילה. אז ב-10 הוא הלך לישון, ב-10:30 הוא יוצא מהחדר, כולו בוכה ורועד. חשבתי, היה לו איזה חלום רע, נבהלתי. הוא בא אליי, תופס לי את היד, אומר, אלכס, forgive me please, סלח לי אלכס. אז הוא בכלל היה בטוח שהוא חלם איזה משהו. אומר, מה קרה? למה? לסלוח על מה? תגיד שאתה מוכל, מהר, תגיד שאתה מוכל. אז הוא אומר, אני מוכל, ודאי שאני מוכל, אבל על מה אני מוכל? אומר, איך אני יכולתי להיות כל כך כפוי טובה, אתה עושה את העבודה שלי, ושכחתי להגיד לך לילה טוב ותודה. העירו אותו משמיים, ב-10:30, תתבייש לך רב מוישה. הבן אדם עובד בשבילך פה שעתיים ולא אמרת לו תודה ולילה טוב. תראו מה זה. אז הוא אומר, שאלתי אותו, כבוד הרב, אתה לא בן אדם, אתה מלאך. אז אין כאלה אנשים. תגיד בבקשה, אתה ככה תמיד היית? או שנהיית ככה? הוא אומר, לא עזבתי אותו עד שהוא לא ענה לי. הוא אומר, עבדתי על זה קשה מאוד. כדי להגיע למדרגות שהוא הגיע. אבל פעם אחת היו איזו קבוצה של חסידים בברוקלין שהיו מתנגחים בו בהלכה. לא מוצא חן ביניהם חלק מהפסקים שלו. הרי אתם יודעים שיש פוסקים, תמיד יש זה מערער על זה וזה חולק על זה. מאז ומעולם זה תמיד היה. החוכמה היא שאף על פי שמישהו הולך לפי רב שחולק על הרב שלך, החוכמה היא לאהוב אותו לא פחות מזה שאתה רואה שהולך עם הרב שלך. זאת אומרת, שלא לתת לפוליטיקה לחלחל לעולם היהדות וההלכה. הוא בקבוצה שלו והוא בקבוצה שלו, הרי כתוב, האמת תהיה נהדרת, עדרים עדרים, כל אחד והקבוצה והרב שלו והחסידות שלו והליטאים והתימנים והספרדים והמרוקאים וחבד וברסלב וכל אחד והקבוצה שלו והשכונה שלו. אבל בסופו של דבר, הרי כולם בני איש אחד, וכולם עובדים את אותה תורה. אבל נהיה פה פוליטיקות. מה, הוא לא בשיטתי, אז ככה הוא שגץ, והוא מוקצה, ופשקווילי, אני משתגע מזה. תגיד את דעתך ההלכתית, תגיד, אני לא מסכים עם מה שאתה אמרת, אני ככה טוען, אתה טוען, תתווכח, בסוף, בסדר, לא חייבים להסכים.
זה הגדלות של בית שמאי ובית הלל. הם חלקו כמעט בהכל וחיתנו את הילדים שלהם זה עם זה. בית שמאי, ישיבה של בית שמאי, בית הלל, וזה למה הדבר דומה? לשני השקפות ביהדות שנוגדות זאת את זאת בהרבה דברים, ועושים חתונה. מה? הוא לא מהקבוצה שלך. אז מה? אז הוא בדעות שונות. אז מה, אנחנו לא שומרים שבת? אנחנו לא מחפשים לאכול כשר? לא מחפשים ללבוש צנוע? מה, בסופו של דבר הקווים הכללים הם לא אותו דבר? לא נסכים במאה אחוז. הרי גם באותן קבוצות יש מיליון מחלוקות. אם אתה בישיבה מסוימה, כולם באותה דעה? אם כולם תלמידים של רב מסוים, כולם באותה דעה? כל קבוצה וקבוצה שנתקלתי בהם עד היום, הם בעצמם חולקים זה עם זה, בזה אני לא מסכים, זה לא נכון, זה כן טעות, זה לא טעות, עזוב, אין לדבר סוף. אז הקבוצה הזאת היו מתנגחים בו, אז הם עשו אלון, אלון. כל שבוע יוצא אלון או כל חודש, ושולחים לו את זה בדואר הביתה, כדי שיקרא מה דעתם על חלק מהפסקים שלו. אחרי שלושה חודשים הוא מקבל טלפון. מזכירה בקו, שלום, משה פיינשטיין, כן, יש לך חוב פה על הירחון של שלושה חודשים. כתוב לי במחשב שלא שילמת שלושה חודשים. הוא אומר לה, א', מעולם לא נרשמתי לירחון, אני לא יודע איך אתם שולחים לי את זה, אני אף פעם לא ביקשתי. וב', מי אמר לך שאני חייב לכם על שלושה חודשים? אומרת, אדוני, אני רק עובדת פה. אני יודעת שיש פה חוב שלושה חודשים. אתה רוצה לדבר עם המנהלים? אמר לה, תשמעי, תגידי כמה החוב. אמרה לו, את החוב. כלומר, אני אשלח לך צ'ק, אבל בבקשה תוציאי אותי מרשימת התפוצות. שלא תשלחו לי את זה יותר. אז הנכד שלו, שהיה השמה שלו, שואל אותו, זיידי, אומר לו, תגיד, לפי דין אתה חייב לשלוח להם כסף? הוא אומר, ודאי שלא, מה פתאום? הוא אומר, אז למה אתה שולח להם? הרי כל הירחון הזה זה בשביל לבזות אותך. בשביל מה הוא התחיל הירחון הזה? כל כולו כדי לערער עליך. אז מה אתה עכשיו עוד משלם לאלה שעשו נגדך ליצנות? אז מה הוא ענה לו? מה אתם אומרים, מה הוא ענה לו? הוא אמר לו, אני קיבלתי על עצמי שביום שאני אעזוב את העולם לא יהיה אף בן אדם שתהיה לו שום טענה נגדי, גם אם היא לא מוצדקת. שלא יבוא בן אדם ויגיד אני מקפיד עליו בנושא כך וכך, גם אם הוא טועה. הרבה פעמים מישהו מקפיד עליך והוא טועה, הוא האשם, בסדר, גם זה לא טוב, כי גם אם יענישו אותו בגללך גם אתה נהנש מזה. מי שלא מכניסים את חברו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, כתוב שהוא נענש. למה? למה לא מחלת לו? הרבה פעמים בן אדם מדבר על מישהו לשון הרע, קטלני. הוא אומר שהוא רס לו את השם. ופתאום הוא שומע אחרי כמה זמן שהוא מת. או שהוא נהיה חולה, או שהוא סובל. אז פתאום מצוות לו הלב. כמה דיברתי על המסכן הזה וזה. אז הוא פתאום מתעשת. וואו, מה עשיתי? לפעמים, גם הרבה פעמים, בן אדם עשה לך עוול, נגיד, ואתה אומר לו, תגיד, עכשיו הולכים להוציא אותו להורג על העוול שהוא עשה לך. מיד מה הוא יגיד? לא, מה פתאום, חס וחלילה, אני מוכן לו מיד, אז למה אתה שנתיים רוטן ומלכלך עליו בלי סוף? אני טיפש, אביל, כסיל, מדבר, איך אומרים, השון אין לעצם. אבל אם אני לרגע הייתי יודע שבגלל מה שאני מדבר עליו, מקפידים עליו ככה בשמיים ויתנו לו חס וחלילה כזה דבר, שהילדים שלו יהיו יתומים, בחיים לא הייתי מוציא מילה. וזה בעצם רוב האנשים. דרך אגב, אני מוכן לעשות לכם ניסיון. גם אם יש בן אדם שאתה לא סובל, ואתה מדבר נגדו, ואתה לא שולט בעצמך, ואתה מתאהב אותו, אם הוא ירוץ אליך ברחוב, איך אומרים, יכרה ברך ויתפוס לך את היד וינשק לך את היד ויגיד, חטאתי, מחילה, אני מצטער, אני מאוד אוהב אותך, מה פתאום, אני אף פעם לא מאחל לך שום רע. בשנייה אחת אתה נהפך לאוהב הכי גדול שלו. מה הראיה? אתן לכם ראיה. שני אנשים נוסעים בכביש, רוצים להשתלב לכביש המהיר, אבל יש רק מסלול השמאלי,
המסלול השמאלי משתלב לכביש המהיר, והם שניהם נוסעים מקביל, ושניהם מנסים להיכנס במסלול אחד, וכל אחד מנסה להיכנס לפני השני, כאילו שזה משנה. הרי בסופו של דבר זה עוד 5 שניות בכביש, זה ההבדל. הוא ייכנס ראשון, אתה שני, זה 5 שניות. אם שניכם נוסעים לאותו בית, הוא יגיע 5 שניות אחריך. נו, על זה רבים. עכשיו, אחד כבר מחזיק איזה עלת בייסבול, אני אשבור לו את הראש, השני כבר יש לו אקדח. אוטוטו המראות שלהם פוגעות זו בזו, ואף אחד לא מוותר לשני. אני אראה לו, מה פתאום הוא נדחף? עכשיו, אתה רוצה לראות מה יקרה? עכשיו, הוא עוד שנייה יורה בך. תעשה לו. בבקשה, כנס לפניי. מיד מה הוא עונה? לא, לא, אתה תכנס. לא, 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 מה פתאום? אתה, לא, אתה, כולם צפצפים. מה קרה? נהיו חסידים. כנס אתה. בשנייה האהבה והשנאה והאלימות הפכה לאהבה גדולה וכבוד. למה? כי הוא הראשון שהשפיל את האגו שלו, אז אני אין לי כבר אליו שום שנאה. בסדר, הורדת את האגו שלך, אני הכל מוותר. אין תחרות שאתה, הכל, שימו לב, הכל זה עניין אגו. דרך אגב, אני אשאל אתכם, מה יותר קל לאדם להגיד בוויכוח עם חברו? שניים לומדים בישיבה, פשט בגמרא או בתוספות, זה אומר ככה, זה אומר הפוך. 3 שעות מתווכחים, שני גאפתנים, ראש בראש, אני חייב לנצח את הוויכוח. בסוף, אחד רואה שהחבר שלו צודק, הוא הביא ראיות, אין מה להשיב. עכשיו הוא צריך להגיד לו שהוא ניצח את הוויכוח, אבל יש 2 דרכים לומר זאת. אחד, טוב, בסדר, אתה צודק. או 2, להגיד, אני טעיתי. אני רואה שטעיתי. מה יותר קל לאדם להגיד, לחבר, אתה צודק או להגיד אני טעיתי? אתה צודק הרבה יותר קל להגיד. למה קשה לאדם להגיד אני טעיתי? כי האגו מנופח, זה פוגע מאוד באגו, זה כאב, כאב רוחני נוראי. וואו, הושפלתי, הוא צדק, וואו, הושפלתי, ככה יצר הרע מסדר לאדם. אבל להגיד לו אתה צודק, זה לא בהכרח אני טעיתי. גם אני צודק, שנינו צודקים. אתה קצת צודק יותר. קשה, זה הכי קשה להגיד. זה הכי קשה. גם אתה צודק וגם אני יצאתי כלומניק. רק נסיים את העניין רבותיי, מידת חסידות זה הכל לפנים משורת הדין. הגמרא אומרת, חסידים ראשונים היו מכינים את עצמם שעה לתפילה. עכשיו תדמיינו לכם אנחנו, יש לנו עכשיו סליחות שעה, תפילה שעה, ואם זה שני וחמישי שעה ורבע, ועכשיו להתכונן שעה לפני, הלך היום כבר, שעה הכנה, שעה סליחות, שעה תפילה, מתי תלמד, מתי תעבוד? אבל אצלם זה היה ברור, אני עומד עכשיו לפגישה עם בורא עולם, אני נכנס לפגישה, ברור, אני אומר, הכנה לתפילה שעה. מה זאת אומרת הכנה לתפילה? כנראה הם לומדים תורה. מתחזקים כאילו במוסר אולי, או במשמעות התפילה. לא יודע מה זה מכינים את עצמם. אולי מנקים את הגוף, גם זה חשוב, גוף נקי. אבל מכינים, זאת אומרת, עיקול לקראת אלוהיך ישראל. יש עניין לא לקחת את זה כמובן מאליו. יש שאלות על מה שדיברנו, או על דברים אחרים שלא דיברנו. לפני שאני מסיים, בבקשה. בכל, קשה לי לשמוע אותך מהמזגנים. נורא היה, נכון. אני אגיד לך משהו מאוד, קודם כל למען הסר ספק, אין לי נבואה ולא רוח הקודש ולא כלום, אבל אני אגיד לך באמת דבר מעניין שקרה
בחודש פברואר, לפני הקורונה, הקורונה התחילה במרץ, אם אתה זוכר, זה היה בין פורים לפסח, שקיבלנו את המכה הראשונה. בערך 10 ימים, 9 או 10 ימים לפני, יש לי דרשה מוקלטת ביוטיוב, באנגלית. זה היה יום שני בערב, ואני פתאום באמצע הדרשה, אני אומר, רבותיי, אני דבר אחד לא מבין. לפני כמה שנים היה וירוס, קראו לו סארס, שמעתם עליו? אתם יכולים לראות את הדרשה, אז תסתכלו לפי התאריך, זה עד היום שם. אני אומר, הקדוש ברוך הוא שלח כזה דבר סארס, אנשים נדבקים מהאוויר, וזה התחיל להתפשט בסין, לא, אף אחד לא ידע על קורונה, עוד לא היה קורונה, לא כלום. אנשים נדבקו, ופתאום אתה שומע, מתים אנשים, ונהיה בלגן, מסכות. אני לא מבין, איך זה פתאום הפסיק? הרי זה היה צריך לגדול כמו כדור שלג ולהתפשט לכל העולם. זה מדביק את זה, זה מדביק את זה, זה הולך, מדינות, זה... איך פתאום זה נעלם? כנראה, זה מה שאמרתי, כנראה הקדוש ברוך הוא נתן לנו אזהרה אחרונה לפני שיבוא מגפה שהיא לא תלך. ובדיוק כעבור 9 ימים הודיעו על המקרה הראשון. זה ממש פלא. זה מוקלט, אי אפשר להתווכח. אתה רואה את זה בתאריכים. אז כאילו לפעמים שאתה מדבר, השם מכניס לך דברים בפה. שהוא רוצה שישמעו את זה הציבור, וזה יתפשט, ומתחילים אבל אנחנו עשינו תשובה? לא עשינו תשובה. אחרי קורונה עשינו תשובה? גם לא. עד היום מדברים במונחים רפואיים. אמרתי, רפואה זה חשוב, מדע זה חשוב, תרופות זה חשוב, אם מסכות עוזר, יש כאלה מערערים, אומרים שזה יותר גורם נזק, אבל אם זה עוזר, אז גם זה חשוב, אם חיסון עוזר, גם זה חשוב. בקיצור, מה שהרבנים אומרים, אחרי שמתייעצים עם הרופאים, גדולי הדור, צריכים לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות? אומרים הגדולי הדור, תעשה, עושים, תמים תהיה מה שם אלוקיך, אבל לעומק העניין לא ירדנו. למה השם עשה כזה דבר? פירוד בין אנשים, אין מניינים, בתי כנסת סגורים. אני אומר, אחד הסיבות, מדברים בבתי הכנסת. באים להתפלל, אני כבר לא מדבר אלה שבאים במכונית ומחללים שבת, עושים איסור כרת כדי לעשות תפילה דרבנן. זה כמו אחד שמשקיע מיליון דולר כדי להרוויח דולר. איפה השכל שלך? לחלל שבת, אתה יודע מה זה? זה עבירה חמורה מעין כמו העונש של מחלל שבת בתורה, יותר חמור מהעונש של רוצח. אז כנראה שזה חמור מאוד בעיני השם אם הוא נתן כזה עונש, לא? על רוצח לא כתוב קראת, על מחלל שבת כנוב קראת, דברים נוראים. אז מה אתה בא במכונית לבית הכנסת? קשה לי, זה חצי שעה הליכה בכזה חום. אז אל תבוא, בלל בבית. או שתעבור לגור ליד בית כנסת. או שתארגן מניין בשכונה. חסר, יש פתרונות. אבל לא עושים עבירה של מיליון דולר כדי לעשות מצווה של דולר. זה לא עובד. זה לא הגיוני. וגם אם תגיד, הרי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הוא ידע את כל הדורות, עד סוף כל העולם, הוא ראה את הדור הזה עם מכוניות ורכבות וחום ומזגנים, והכל הוא ראה. כל מה שיש היום, השם ידע, הוא ראה את העולם עד הרגע האחרון שלו. ומילא השם אמר, פיקוח נפש דוחה שבת ותו לא. שום דבר אחר לא דוחה שבת. אם יש לך בית של 500 מיליארד דולר, תמונות של פיקאסו, ודברים היסטוריים, ואומנות, ומה לא, 500 מיליארד דולר באחוזה הכי יקרה בהיסטוריה. שטיחים אנטיקות, ציורים שהם נדירים, כל מיני דברים, מחסנים מלאים בזהב ובמזומן, והנפל איזה נר והשטיח התחיל להישרף. ואין למעלה ילדים, סכנת חיים, כולם בקומה ראשונה יכולים לברוח החוצה. אסור לכבות את האש. צועק הבעל הבית לרב, כבוד הרב, קח את הבית מתנה. אני נותן לך אותה הנה לעיני שני עדים, אני מפקיר את הבית, קח אותו, תחזיר בתשובה, תפתח ישיבות, תעזור לאלמנות, תעשה מהפכה, 500 מיליארד דולר, אתה מחזיר את כל עם ישראל בתשובה כמעט עם הכסף הזה. אתה יודע איזה כוח זה? קח אותו לפני שזה יישרף, הכל ירד לטמיון. תתיר לי לכבות את האש. אין היתר. אם יש גוי, אז הגוי יציל את המצב, צועקים לו. אפילו לגוי אסור להגיד, אחמד, בוא לכבות את האש. צריכים לרמוז לו. מי שיחבא, לא יפסיד.
אל תדאג, תבין, בתבוא מוצא שבת ניתן לך חבילה יפה. ואם הוא טמבל לא מבין, אי אפשר להגיד לו, אחמד, בוא מהר, תחבט את האש, אנחנו לא יכולים, זה שבת. צריכים לדעת, רבותיי, זאת אומרת, יישרפו 500 מיליארד דולר, פוטנציאל של מאות אלפי בעלי תשובה, פוטנציאל של אלפי ישיבות, פוטנציאל של אין סוף סבל אפשר למנוע מהציבור, עבור חילול שבת חד פעמי אחד, מאונס, לא מרצון, אין היתר. אז מי מתיר לך לנסוע 10 דקות באוטו לבית כנסת? כל לחיצה על הגז זה איסור קרת, מה זה צחוק? אז פעם קם לי איזה אחד בסן דיאגו, אומר לי, מה, אני גר 40 דקות נסיעה, אני נוסע משם עד לחבד 40 דקות, יש איזה גבעה שם בסן דיאגו, חבד בנו שם איזה קומפלקס, והספרדים סוחרים מהם חלק מהמקום, אז יש מניין ספרדי שם, והוא ספרדי הבן אדם הזה, והוא אומר לי, מה, הילדים שלי הם בבית ספר של גויים, פעם בשבוע אני מביא אותם במיוחד שישמעו את קריאת התורה ואיזה דרשה וזה. מה אתה אומר לי עכשיו, לא לבוא באוטו? אני בטוח שהקדוש ברוך הוא מבין אותי, שאני בא וזה מרצון טוב, וזה אדרבה, זה למען התורה. אמרתי לו שהשם נתן את התורה, הוא ידע שאתה תגור 40 דקות מהבית כנסת, ידע, ואתה ועוד מיליון יהודים אחרים. הוא ידע שיהיה יהודים שלא יכולים לבוא להתפלל במניין, הוא ידע. הוא ידע שיהיה להם הרבה עוגמת נפש מזה, ואנשים יזיעו בדרכים, או שיקפאו בשלג, ידע. אז למה הוא לא כתב בתורה שני דברים מתירים חילול שבת? פיקוח נפש ותפילה בציבור. האם אתה נפטר את הבעיה? לא הייתי צריך להטיף לך. תפילה בציבור מתירה לחלל שבת, נגמר. אבל אתה רואה שהשם לא התיר, סימן שמעדיף שתשאב בבית ותתפלל מאשר תחלל שבת. ומה לגבי לדבר בבית כנסת? אין שוטה יותר גדול מאדם שמדבר בבית הכנסת. הוא מגיע עכשיו לפגישה, להבדיל, כן? עם נשיא ארצות הברית שחייו תלויים בה, בנשיא הזה, שיחון אותו, לא יחון אותו, כמו שהיה עם רובשקין. מזל גדול שטראמפ אוהב יהודים ואוהב ישראל, היה נשיא. כל הנשיאים הקודמים, אף אחד לא הסכים לחון אותו, ולמרות שכולם ידעו שהוא חף מפשע כמעט לגמרי, היה לו איזה משהו, הוא יצא לשאת 4 שנים, ככה אמרו המשפטנים באמריקה. אבל נתנו לו 30 ומשהו שנה, זאת אומרת לוודא שהוא לא יראה אור יום. ומה קרה בסוף? אחרי 100 מכתבים משופטים ועורכי דין וכל מיני אנשים, תראו כמה היו צריכים להזיע בשביל שהוא ייתן לו חנינה. עכשיו תאר לך שהיו עושים לרובשקין ראיון עם טראמפ, שעכשיו ה-30 שנה חיים שלו תלויים בראיון הזה, בחמש דקות האלה. והוא נכנס לשם, ובזמן שטראמפ רוצה לדבר איתו על אם לחון אותו או לא, הוא מדבר עכשיו בטלפון ועושה טקסטים וכו'. מה היה קורה? היה אומר, תעיפו לו, תעיפו לי אותו מהעיניים, לא רק, אם הייתי יכול הייתי מכפיל לו גם את העונש. תעיפו אותו, לא רוצה לשמוע ממנו. אומרים לו שוטה לא הוא כמובן, אני רק משתמש בזה כדוגמה, אומרים לו שוטה שכמוך, כבר סידרו לך פגישה עם המלך הגדול שיכול לחון אותך ברגע ולשנות את כל מהלך חייך, אתה בא לתוך הזה ואתה מדבר על שטויות? אז לכן צריכים להיזהר. תדעו לכם דבר אחד, כשקין רצח את הבל בתורה, הקדוש ברוך הוא בא אליו, הוא לא אמר לו שהוא יודע מזה, שואל אותו איפה הבל? כך דרכו של הקדוש ברוך הוא, הוא מעדיף להוציא הודעה מהאדם. השם יודע מה עשית, הוא לא צריך שתודה. אבל זה גדול מאוד, מודה ועוזב ירוחם. אז אם אתה כבר מודה, כבר התחלת טוב. ואז תעזוב את העבירה ותתחרט וכו', אז עשית תשובה. איפה אחיך? השומר אחי אנוכי? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. לא דם, דמי, ברבים, כל השושלות, כל מה שיצא, חצי עולם. כולם צועקים אליי מן האדמה שבגללך הם לא יבואו לעולם לעשות את התיקון שלהם. אז שקין הבין מה הוא עשה, לא לשכוח, קין בחיים לא ראה רצח. אנחנו למשל יודעים שאם ניקח אבן ונדפוק למישהו את הראש 10 פעמים, הוא ימות. זה כבר רצח במזיד. קין לא ידע עדיין שיש כזה דבר מוות. מי אמר שאם אני ארביץ לו על הראש, הוא ימות? מי אמר שאם אני אחנוק אותו, הוא ימות?
מי אמר שאם אני אעשה לו חור בבטן הוא ימות? הוא לא ראה בן אדם מת, אין לו את המונח הזה. אבל בכל זאת קילה בו את זעמו והרג אותו. ואפילו פה, שבחור עשה לו כמו עיר מקלט, עשה לו סימן וכו'. אבל קין אמר משפט מזעזע. גדול אבוני מנסו. האבון שעשיתי הוא כל כך גדול וכבד, אי אפשר לשאת אותו. כאילו, אין לי תקווה בכלל, איך אני אמחוק כזה אבון? למה אני מספר לכם את זה? כל השולחן ארוך, יש אלפים של הלכות. רק פעם אחת בשולחן ארוך משווים בן אדם לרוצח, לקין. מי זה? בן אדם שמדבר בבית הכנסת. בשולחן ארוך, לא תגידו אני אמרתי. אומר רבי יוסף קארו, כותב, מי שמדבר בבית הכנסת בזמן התפילה, גדול אבונו מנסו וגוערים בו. ואף על פי שיש איסור חמור לבייש בן אדם ברבים, המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים או אין לו חלק לעולם הבא, הרמב״ם כותב שאחרי שמזהירים בן אדם שמדבר בבית הכנסת והוא ממשיך, מצווה לזרוק אותו משם ולבייש אותו, מצווה לבייש אותו. או מצווה שלפני רגע זה היה עבירה שאין לך עליה עולם הבא. המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, כאילו רצחת, ביישת בן אדם בפרסיה, אתה יודע איזה אבון זה. אבל אם הוא מבזה את בית השם, וכמובן לא ישר מתנפלים עליו, קוראים לו לצד, מדברים, מתחננים אליו, תשתדל, תעשה טובה, אתה מפריע, וזה גם ביזיון לתפילה, וזה גורם. הרב אביגדור מילר זצ"ל, ענק שבענקים, לא יודע איך יצא כזה בן אדם בדור שלנו, ענק שבענקים, הגאון הכי גדול בהשקפה יהודית, הרב אביגדור מילר, הוא היה מגדולי החכמים באמריקה, מביא לספרים שלו, מי שיקרא את הספרים שלו הוא רועד מגדלותו, רועד. והרב אביגדור מילר, אחד היה לו מחלה נוראית, והרופאים נתנו לו מקסימום כמה שבועות לחיות. שאל אותו הרב אביגדור מילר, באיזה בית כנסת אתה מתפלל? אמר לו את שם הבית כנסת. שאל אותו, מדברים שם בזמן התפילה? אמר לו, כן. אומר לו, אסור לך לדרוך שם. אומר לו, אז מה לעשות? אומר, תמצא בית כנסת כשר. לא לדרוך שם לעולם יותר. אתה מקבל על עצמך? אמר לו, כן. קיבל על עצמו שהוא לא נכנס יותר למקום הזה. כעבור שבועיים בצילומים, הרופאים אומרים, זה לא יכול להיות, זה הצילומים שהיה לנו והצילומים שלך, זה לא אתה. זה בטוח לא אותם צילומים. אין, כבר הסרטן התפשט כבר, זה לא יכול להיות. הכל נעלם. והבן אדם הזה היה רב גדול מאוד, שהוא סיפר את הסיפור. הוא אמר לי, אם אתה תקבל על עצמך לא לדרוך יותר, שימו לב על מה מדובר פה. בגלל שהוא הסכים לא לדרוך יותר בבית כנסת, שהיה מתפלל שם שנים, כי מדברים שם בתפילה, הוא אמר לו, בגלל שאתה מתפלל שם, התפילות שלך לא מתקבלות. בגלל זה הגעת למצב הזה של המחלה. אם היית מתפלל במניין כשר, ששם מכבדים את התורה ומכבדים את התפילה, התפילות היה עולה עם כולם ביחד, יחידה אחת, וגם אם אתה עצמך לא מושלם, בזכות המניין הכל היה מתקבל. עצם זה שאתה מתפלל כבר חודשים והמצב רק הלך והחמיר, זה הכל בגלל הבית כנסת, שהתפילות שם לא מתקבלות. נורא והיום בן אדם אחד יכול לדפוק ל-300 איש את הכל, את כל היום כיפור, את כל הראש השנה, את כל השבת. נורא והיום, איזה אחריות זאת. אתה מגיע לשנה, אומרים לך, בגללך התפילות של בית כנסת פלוני לא התקבלו, מה אתה עושה? חייבים לדבר על זה, הרבנים אין להם ברירה, חייבים לצעוק ולדבר ולהתחנן, חייבים. אני אגיד לך מה אני הייתי עושה. אני הייתי אומר לאנשים, רבותיי, אם ימשיכו כאן הדיבורים, אני סוגר את בית הכנסת, שלא יהיה בית כנסת. למה? אנחנו מקבלים יותר עונש משכר על זה שאנחנו מבזים את השם פה. זה לא, זה ליצנות, זה קרקס. פה באים להתפלל, לדבר עם השם, לקרוא בתורה, לשמוע דברי תורה. זה מקום של קדושה. מי שבא לפה לחלל את בית הכנסת ולגרום ביזיון, עדיף לי בתור הרב למנוע את זה. שלא יהיה תפילות. אני לא רוצה על עצמי. נשיא הקהילה, ראש הקהילה, הכל עליו.
אתה יודע, אני שחזרתי בתשובה, באתי לרב צדיק, רב אשכנזי צדיק בלואר איסט סייד, ליד הבית כנסת של רב משה פיינשטיין זצ"ל, באמת צדיק כזה, אבל עד היום הוא חי, הוא כבר בשנות ה-90 לחייו. שמעתי כל כך דיבורים, ואני בתור בעל תשובה של כמה חודשים, לא הבנתי מה הולך פה. מה זה? פטפטים, אחד מביא עיתון, פותח. כאלה מודרניים, קהילה של מודרניים. באתי אל הרב, בתמימותי, אתה יודע. אמרתי לו, כבוד הרב, מה זה פה? כולם פה מדברים, כואב לי שהרב נותן דרשה, ואנשים ממשיכים לפטפט, ובזמן קריאת התורה. ואני עוד בכלל לא ידעתי איזה דברים חמורים כתובים על זה בשולחן ערוך ובספרי המוסר. אתה יודע מה הוא אמר לי? אומר לי, אין לי את היכולת להשתלט עליהם, אבל אתה אמיץ, יהיו ישראלי, אומר לי, תדבר אתה. כי אמרתי לו, אמר הרב, אמרו לי שהרב אחראי לכל מה שקורה בקהילה שלו. והיה, נכון, אז אמרתי לו, אבל איך אתה מסכים? הוא אומר, אין לי את היכולת. כאילו, כזה נחמד כזה, אתה מכיר את הרבנים הנחמדים האלה? שגם הוא כבר רוצה להעיר למישהו, לא יוצא לו המילים מהפה. אז אני, יש לי חבר כזה, שהוא דווקא ספרדי, והוא יודע לדבר טוב טוב, רק מה? הוא יודע שאם הוא ידבר, שיחות מוסר יפטרו אותו. כי באמריקה יש כזה דבר ועד. והרב הוא הבובה שלהם. יושבים כמה עשירים, הם גם מגייסים את כל הכספים לבתי כנסת, והרב לא יכול להגיד שום דבר, כי נגיד הוא ידבר על נישואי תערובת, אז אחד מהוועד נשוי לגויה. הוא ידבר על לדבר בתפילה, הם כל הזמן מדברים. הוא ידבר על חוסר צניעות, אנשים שלהם באים לבאות לבית הכנסת כאילו שבאו לחוף הים, כן? אז לא, כל מה שהוא ידבר הם כועסים. אז רגע, אז אתה יודע מה הוא עשה? הוא אמר, תראה, אם אני אדבר יפטרו אותי, יביאו איזה רפורמי במקומי, יהיה יותר גרוע. אני עוד מונע 30% ממה שהם רוצים לעשות. אז ביום אחד הוא מתקשר אליי, הוא תלמיד חכם גדול, היום הוא כבר בבית דין וזה. הוא אומר לי, אני רוצה שתבוא, תיתן פה דרשה על צניעות לנשים. פלטי. אני אומר לו, מה שאני יודע, כבודו כבר הספיק לשכוח. מה עכשיו? אומר לי, ברור. אבל אם אני אדבר, מחר בבוקר יהיה לי מונח על הדלפק מכתב פיטורים. מה נעשה? אתה תבוא, הם לא ידעו על מה אתה הולך לדבר. נגיד נושא, ואתה רק על זה תדבר, כי נשים פה באות בבגדים זזיים, זה ביזיון בית כנסת. ושיבוא אליי בבוקר לצעוק ולגעור בי איך נתתי לך לדבר, מחילה מכבודך, אני אגיד עזבו וזה, כאילו איך אומר, אני אצא מהם. לא ידעתי שהוא ידבר על זה, אבל לפחות שישמעו את האמת. אז הלכתי לשם, דיברתי חזק מאוד, ברוך השם לא פיתרו אותו. אבל אחרי כמה חודשים הוא כבר לא יכול היה להיות שם, הוא בעצמו הלך. כבר לא יכול לראות מה שהולך שם. אתם יודעים, אצל החסידים במונצי יש בתי כנסת בלי עזרת נשים. היא נעולה כל השנה. למה? ניסו כמה פעמים לדבר, באו נשים לא צנועות, כל מיני מודרניות. ראו שככה זה יכול להיות מכשול לזה, סגרו את העזרת נשים, נשים שהתפללו בבית, אין להם חיוב מניין. שם אין עזרת נשים. אני הייתי גם סוגר את העזרת גברים, פעם, פעמיים, שלוש, אולי היו לומדים. אמר, רבותיי, כל פעם שידברו פה, שבת הבאה אני סוגר את הבית כנסת. מצווה. חייבים למחות. תגיד לי, יש לך שאלה, אחד עומד לירוק על ספר תורה, מצווה לדחוף אותו או של חכות שהוא עירק? לדבר בבית השם בזמן קריאת התורה זה לא פחות חמור מלירוק על התורה. תחשוב, באים עכשיו לקרוא את תורת השם, קום לשבת ככה. אתה יודע שאסור לדבר בין עולה לעולה גם? לא רק בזמן